לקחתי במיוחד את המערכת של זום. הזכרתי את המקום וזהו. למה? אחי, שמואל יגיע? שמואל אמר שהוא יגיע, אבל תשמעי, אולי אין לו הערכה שלגבי הזמן. רגע, אני הבאתי, יש לי פונץ' בשביל לעשות לחיים. אתם יודעים מה זה היום שאנחנו פה ביחד? זה דבר נדיר שאנחנו הצלחנו לארגן את זה. חכי בסדר, ואני מקווה שיהיה לזה... מה קרה? הוא אומר. כל יום אתה נפגש איתה. מרגישים שהיא אשתו מה? איפה היא אשתית שלה? היא לא עשתה להיות פוליטיקאית, היא לא עושה שגריר. אף מילה מה שהיא אומרת. יש לך זמן. למדת משהו משתתף? אני מת עליו. הנה הוא הדבר, הוא כבר מצלם. שיהיה לך זמן. קודם תגיד שלום, איך אמא שלי הייתה אומרת? אז רגע, חנילה, אז את תקחי את רשות ההתחלה. אחר כך אני. אז מה את מציגה כאן, חני? מאיפה לקחת את זה? זה כמו... יש לי תעודת עולה. רואים שאת שלי עבדה לי. רגע, באיזה שנה? רואים שאני פליטה, לא? רואים שצרטיפיקט שלה. כן. של חנה. היא לא אומרת שאת בת ארצה, זה המסלול שלה. רגע, חנילה, יש לך כל כך הרבה דברים, אחד חכי. היא יודעת אפילו את המסלול שלי. חכי. רגע. לא יודעת אם את סרקסטית או שאת... חנילה. לא, אני או שאת רצינית. מבזה או שאת מה. אני רצינית, אני לא יודעת את זה. חני, את הבאת כאן, בואו נתחיל דבר. יש לך הרבה, אז בואו באמת דבר. מה זה התעודה הזאת, חני? מה זו התעודה הזאת? זאת תעודה שהגעתי ארצה, זאת תעודה של הסוכנות היהודית שהגענו ארצה, אז קיבלנו מין תעודת זהות, מין תעודת זהות ישראלית. באיזה תאריך? זה היה באוקטובר... לא באוקטובר, זה היה בחמישי לרביעי 43. 43, חמישי זה בטהרן. לא, זה בטהרן. בטהרן. אני בסוכנות היהודית. מה התאריך, חני? תסתכלי על התאריך, אני משהו. תסתכלו, חכי, חני, כל אביזר שלך הוא אביזר משמעותי. חפץ. אבל מי שישמע את זה יחשבו עוד שהיא אבל נולדה רגע, אבל בטהרן. הבעיה היא אנחנו, זה לא בשביל מישהו אחר. זה היה ילדי טהרן. אני חושבת שאת עוד לא נולדת. רגע, התאריך הוא כאן, מהו התאריך? חני. הנה, כאן אני יכול עכשיו, לראות. מי עוד עלה עם ילדי טהרן? רות? רות עלתה 7 חודשים לפניי. היא דוברת. אז זה בדיוק מה שקודם התווכחנו. האם את עלית לפניה או אחריה? זאת אומרת, את עלית לפניה. אוקיי. מסתבר. החוויות קצת עגומות. כן. כי אני חליתי... אני רוצה להתרכז בעניין הזה של ילדי טהרן, ואחר כך נעבור לדבר נוסף. חוויות מאיזה תקופה? של טהרן. כי היו לי כל מיני חוויות. על טהרן, בהיותי בטהרן, או נסיעה קודם כל העניין הזה של מתי עזבת את בעצם עזבת רק את אימא, נכון? כי אבא שלך נפטר הרבה קודם. כן. אז ובת כמה היית? בת כמה הייתי? חני, בת כמה רות הייתה אז? כן. ב-43 היית בת 5. 7 חודשים לפנייך, ותקחי את ההפרש גילים ביניכם, תעשי בבקשה את החשבון. רות הייתה בת 10 וכמה חודשים. לא, יותר. לא, 10. היא הייתה בת 10 ו3 חודשים. 10 שהיא ו3 נסעה חודשים. לא, לטהרן. 10 וחצי אפילו, שהיא הייתה ארצה. כן. עכשיו, אני מבינה, שמואל, שאותך, אתה לא יכולת לעלות עם ילדי טהרן, כי כבר היית יותר מדי מבוגר. והייתי... לא זאת הסיבה. בבקשה? זאת לא הסיבה. מה הייתה הסיבה הסיבה? האמיתית היא שאני הייתי בבית יתומים, וכשהיינו ברוסיה התנאים היו מאוד קשים. ולא היה אוכל, ואנשים בזמן המלחמה היו מאוד מבולבלים. סליחה, חנילה. ובני דודים שלי שהגיעו כבר וגנבו גבולות חזרו לפולין ולא ידעו איפה יותר טוב. בכל אופן, אנחנו באותה תקופה היינו באוזבקיסטן, חזרו לפולין. חזרו מרוסיה בחזרה לפולין בתחילת המלחמה. בתחילת המלחמה. עכשיו, הייתה לי דודה, זה חלק זה מהסיפור. חשוב, זה חשוב לדעת. הייתה לי דודה, קראו לה מניה, זה סיפור בפני עצמו, אני לא ארחיב את הדיבור. אחר בכל כך אופן, אחת האחיות היפות
בין האחיות, כולן היו יפות, והיא מצאה איזושהי פריבילגיה למוסד של יתומים. והיא אמרה שישנה אפשרות שאחד משנינו יקבל מקום בבית היתומים. וכמובן, אני עכשיו אומרת דבר אמיתי, רצו תמיד את שמואל. תמיד הוא היה הראשון, במקרה הזה אמרתי, כי הוא המבוגר, כי הוא הגדול, והוא עוזר להתפרנס. הוא לא עוזר להתפרנס, הוא אף פעם לא עוזר להתפרנס. אבל הוא היה ילד, אחר כך. הלאה. צפיפות, ובבית יתומים יש אופציה לחיים יותר טובים. אני עמדתי על זה שאני רוצה ללכת לבית יתומים. מותר לתקן? עוד מעט. לא, באמצע, היא טועה בהחלט. רגע. ושדודה מניה היא בכלל, היא מדברת, אנחנו הגענו לרוסיה. דודה מניה בכלל לא הגיעה לרוסיה. אמת, הוא צודק. היא הגיעה לביאליסטוק, ואחר כך מביאליסטוק חזרה לפולין, למשפחה שלה. בכלל לא הייתה, יכול להיות שמישהו... אבל אחר כך, זה לא נכון. כרגע אנחנו מדברים עליי ועל עלייה שלך. אוקיי, ואז נכנסתי לבית יתומים, כמובן שדיזנטריה וגילחו אותי והיה אוכל פעם יום ונכנסתי, הייתי בין הקבוצה של גויים ונאמר לי, מנהל המקום, בית היתומים, אמר לי שאת נכנסת כאן בזכות הדודה שלך ובפריבילגיה ואת, אל לך לגלות שאת יהודייה. הפריבילגיה הייתה מניה. מניה, ואל לך לגלות שאת יהודייה, את פולניה. את פולניה. אמרתי, אוקיי. פולנית שלי... עכשיו, למה הכניסו אותך לבית יתומים? אמרתי, בגלל התנאים הקשים שהיו בבית, בגלל הרעב, בגלל התנאים הקשים, אז זאת הייתה הזדמנות להיכנס לבית היתומים. הלאה? כן, ומה היה הלאה בשלב הבא? בשלב הבא, אני תמיד אהבתי להצטיין, בחרו אותי כמדריכה, הייתי צריכה להיכנס לבית התפילה עם כל הגויים האלה, ולאט לאט נמאס לי להצטלב ולהגיד את התפילה, אז הייתי ככה מעמידה אותם, מכניסה אותם, ולא הייתי נכנסת, והלשינו עליי שהמדריכה לא נכנסת להתפלל. מדובר על ילדה בת 9 ומשהו כזה. כן, אבל... עם כושר מנהיגות. אני חושבת שכבר הייתי יותר. הייתי... אני חושבת שהייתי יותר גדולה. באיזה שנה? לא זוכר. מי אתה יותר? מה שרציתי להגיד לכם, שמה שהכי הרגיז אותי בבית היתומים זה הבדיחות של הילדים על יהודים. ואני כיהודייה הייתי צריכה לספוג ולשמוע מתחת לכל ביקורת. זה היה משהו שאמרתי שעוד מעט אני הולך למות כאן. אבל חשבתי, אם אני אצא מבית היתומים, יכניסו אותו, לא רוצה, אז אני רוצה להיות בבית היתומים, כי לא הוא. עליו זה שהיה לי לא כל כך טוב, אבל לא הוא לא יזכה בבחורה. ואז... אם לא ידעת, אתה יודע עכשיו. ואז, כי היה ויכוח, למה שלא את, הוא גדול יותר וזה. עכשיו, יום אחד, אני מאוד ספונטנית, כפי שאתם יודעים, של ילדים, ודיברו על היהודים, בדיחות והתבטחו והקניטו, אמרתי, מה היהודים? היהודים הם בדיוק כמוכם. לדוגמה, אני יהודייה. אמרו, מה? אמרתי, כן. אז החברה שלי הכי טובה הייתה לי אחת, אמרה, מה אתה מוביש? Dlaczego ty mówisz, że ty jesteś Żydówka? Ty nie jesteś Żydówka. A ja jestem Żydówka, ja jestem אני Żydówka. פולנית. תראו מחגי. אני פולניה. ואז, כמובן שלא האמינו לי, אני גם לא מבין פולנית. כי לא היה לי אף ארוך. לא היה לי אף ארוך ולא הייתי טיפוס, למשל חנה אולי היו מסגירים אותה. לא, יש לה ככה אף בסדר. בכל אופן, הפולנית שלי הייתה בסדר, ובעלו דוקרים אותי עם סיכות, וזה אתה אפילו לא יודע, והיו אומרים, תי ז'דובקה? בלילה, מהשינה.
אמרתי, כן, יש דופקה, כן, אני יהודייה. ואז גיליתי לחברה שלי הטובה, אמרתי, אפילו אם את יהודייה, אל תגידי, יהרגו אותך פה. הגעתי למצב מאוד קריטי, הלכתי למנהל, כי ירדו לחיי ברגע שהם גילו, כי באמצע לילה גם צעקתי, כן, אני יהודייה. הלכתי למנהל המוסד. איפה היה בית היתומים הזה? זה היה טורקסטן, בעיר ברוסיה. אז רגע, יש מפה מאחור, אפשר להראות שם. המנהל אמר לי, קודם כל עשה לי נו, למה גילית? ואני אמרתי, אני רוצה הביתה, לא רוצה להיות פה. אז הוא גילה לי, שאמרתי, מה, לנסוע? ובלי אימא? לאן? אך יש עוד הרבה מאוד אחרים. פה אנשים מתים ברעב. ואני מציע לך להחזיק מעמד, כי בעוד שעה לי אמא שלי, ואני צריכה לשאול רשות, ואנחנו נודיע להם, אני בטוח. סליחה, כמה זמן היית בבית היתומים? אז את יודעת שזה פרק זמן? זה עניין של שבועות או חודשים? לא הרבה זמן. מעט. חודשים. מספר חודשים, יכול להיות. מה? עד אנדרס. ואז, עד העלייה של הרכבת. סליחה, אני רק כי רוצה אחר כך להגיד אני לא יודעת. הערת ביניים לגבי הבית יתומים. אמא שלי הייתה תמיד מספרת שאת חנה היא לא רצתה להכניס לבית יתומים אותה, והיא חזרה כולה ראש מלא קינים. והיא אמרה שאם יש מקום כל כך מלוכלך, הילדה שלה לא תהיה שם. במקום לקינים ואז היה כאלה יום בסערות. אחד והיא מיד הוציאה אותה. ילכו אותנו. את התמונות עם הקרחת. כל הורים שנודע להם שבית היתומים עוזב, אז הם באו להתפרד מהילדים. אני זוכרת שהקולחוס שכן 18 קילומטר מהעיר. כן. לא באו אני לבקר גרתי אותי. בקולחוס. נכון? לפני לא יודעת אם היה לי משהו אפילו. וחילקנו את זה. כל התארוך. כן, איזה ילד. הוא הגיע, לא הגיע. הגיע, לא הגיע. הגיע, לא הגיע. לפחות שהוא יגיע. הגיע, לא הגיע. וכאב לי, קמתי, רצתי, לא הגיע. הרכבת עדיין לא תזוז. המצלמה מולך, את לא שמה לב? לא, לא ידעתי. ופתאום אני מרגישה שהיא זזה. רציתי לקפוץ, החזיקו אותי, וכך. הקטע הנוכחי. על מה את רוצה לגלות? אני חליתי באקזמה מכף רגל. 27 לשמיני, אדוני. סליחה. די דבר. ומה זה הפלייס פה? 29 לתשיעי? אז מתי שהוציאו את התעודה. כן, מתי שהגעתי את התעודה הוציאו. ב-27 לשמיני, תהפוך את 43. 43, אז כמה זמן היית בדרך? אני הייתי 10 חודשים בטהרן. למה? הייתי 10 חודשים. זה לא עשו את זה, עשו את זה בערב יום לקראת הסוף. השואה, זה עשינו. לא מתי שהגעתי לטהרן. אני זאת אומרת, את היית 10 חודשים. אני יודעת שהייתי 10 מפני חודשים. שבחלק הראשון את, הם לא היו תחת חנית. ההשגחה של הסוכנות. הם היו תחת ההשגחה של צבא אנדרס. צבא אז הם לקחו אותם במשך וכשהסוכנות הגיעה כנסיות. לעשות רישום לקראת העלייה, אז היה כמה חודשים. עכשיו, מה זה היה בדיוק צבא אנדרס, אתה יודע? צבא אנדרס זה צבא פולניה החופשית. לונדון עשתה עסקה עם אמריקה ועם רוסיה, הם יקבלו בשביל זה נשק וג'יפים וזה וזה, בתנאי שייתנו לצבא אנדרס לצאת לכיוון מזרח התיכון. אנדרס זה אלה פליטים זה פולנים. פולנים, צבא קצינים פולני. בצבא, לא ישב בגרמניה. הם לא היו שמאלנים בוא נגיד. כן, אבל ו- מה אז- הקשר שלהם לילדים? למה הם לקחו ילדים? ביקשו מהם, הם לקחו, מפני שהיא חושבת שהיא הייתה היהודייה היחידה, אולי גם היא חשבה, אבל למעשה אני לא יודעת 50% מהילדים היו יהודים, והם שלא משם, ידעו אפילו שהם... שלא ידעו, אולי, רובם הילדים כן ידעו, הם לא ידעו. הם הגיעו, הם היו צריכים לנסוע, צבא אנדרס קיבל רשות להגיע לעיראק, עיראק הייתה בשליטה של אנגליה, אבל בדרך עברו דרך טהרן, ובטהרן הורידו את כל ילדי היהודים, הסוכנות חיכתה להם, הם ידעו, לא עשו את זה בשביל הילדים לא, היהודים. כל הילדים, עשו את זה גם בשביל הגויים. כל הפולנים. כן,
המטרה הייתה בשביל הפולנים. ופה, כמו שרות סיפרה, הפרידו בין הפולנים שהיו ליהודים. מספר ילדים לא גדול של יהודים שהכניסו אותם לתוך הקבוצות האלה, ולמעשה אחר כך נכנסה כבר הסוכנות, אני יודע מי שהיה, לאור, האבא של נחצ'ה. עכשיו, לאן הכירו את הילדים הפולנים? תסלחו לי, פה הקטע הזה אני זוכרת. סליחה, רק רגע, הילדים הפולנים, לאן העבירו אותם? לעיראק הם הגיעו מצפון אני לא יודעת לאן דרך. העבירו אותם, אני יודעת שהפרידו בינינו. כעבור כמה זמן? שהיינו ביחד, אפילו לא באותו מחנה, איפה שלמדנו, איפה שגרנו, איפה שלמדנו, הרי הלכנו לבית ספר, יש לי כאן תעודה שגמרתי כיתה א'. יפה, רואים עלייך. היד מפריעה. מערכות הוציאו מסמך, מערכות של צבא, שבטהרן הפרידו, צבא אנדרס המשיך לבגדד, יש הרבה עיראקים שמדברים פולנית בגלל זה, זה אתה לא יודע. לא יעלה על הדעת. והילדים אני רק עברו, אמרתי שזה לא היהודים, היה מיד. כן, מפני שעובדה כעבור שהם 3 ימים. קיבלו גם חינוך. איפה הלכתם לכנסיות? איפה למדת להתפלל? היא יודעת את כל התפילות הנוצריות, מאיפה? היינו יחד עם זה לא בגלל 3 ימים. אחרי תקופה, אני לא זוכרת וזהו, כמה, אני יודעת שהיינו ואת בסך הכל הילדים 10 הביאו- חודשים אז בטהרן. אני רוצה לסתור את דברייך, בטהרן כבר זה היה אחרי מיון. אבל אז מאיפה היא יודעת את כל התפילות הנוצריות? אולי זה מרוסיה. מתי, חני, לא, מתי אתם לא הייתם יחד איתם. הייתה קבוצה קטנה של 300 ילדים שאני הייתי איתם. כן. מתוך ה-300, אני לא יודעת כמה יהודים היו. את הפולנים... יהודית הייתה איתך שם? איזה יהודית? לא. יהודית לא הגיעה מטהרן. יהודית הגיעה מבלגיה או מאיזושהי מדינה אירופאית, היא לא הגיעה איתם. בכל אופן, לקחו את הילדים הפולנים למחנה אחר. מה עשו איתם? לאן שלחו אותם? אני לא קיבלו יודעת. טיפול אני מכאן. יודעת שעד שהפרידו בינינו, אז כולם הלכו לכנסייה להתפלל. כן. כולם הלכו להתפלל. סיימת. עכשיו, האם גם היו שם אנשים מבוגרים או רק מדובר על ילדים? היו שם מדריכים ששמרו עלינו, כי היו בינינו ילדים ותינוקות בני שנה. היו תינוקות, משפחה כמו סוניה, בטהרן חיינו בתנאים מאוד סוניה עם עוד 3 קשים. אחים, ששניים היו, אחת הייתה בגילי והיה לה אח יותר גדול והייתה לה אחות תינוקת בת 1.5 שנה. ואז הפרידו בינינו. לשלוח אותם. לא ידעו, שום דבר לא ידעו. אז איך היא הגיעה לרכבת? ההורים שלי הביאו אותי אה, לרכבת, שיכול וזה להיות מה שידעו שאני שזה- אני אומר. מספרת, שזו הייתה מניה, זו לא הייתה מניה שהכניסה אותך, זאת הייתה אימא שלי. בדיוק שהכניסה ככה. אותך. הדודה לא של מניה, אמא מפני שלה. שמניה לא הספיקה לצאת מוורשה, היא הייתה מניה לא הייתה בפלני, בכלל. והיא הייתה איך קוראים לה? ביאליסטוק. ביאליסטוק, והיא חזרה כדי לקחת לא באותה תקופה. רות. טוב, אז אני אספר את הגרסה טוב, שלי. רגע, טוב, אז זה בואי תשאיר את נשמע זה. גרסאות. אני רק בואי, מתפלל לא, רק לא. דבר אחד, כן. תשימו לב, מה שאתם עושים זה רק יפה, רגע, אבל סליחה. למה התחלתם דווקא בטהרן? לא, זה לא מה היה משנה. לפני טהרן? אנחנו גם גם זה נגיע אני חושב שזה לזה. דברים יותר אנחנו גדולים, יש נגיע. אפילו בכתובים, אני ויש חושבת שזה ספרים, כדאי שאתה וזה תספר דברים למה אנחנו שיודעים מעלים את זה. זיכרונות של כל אחד. למשל, כאן זה לא כל כך חשוב הסדר, חשוב כאן שאם יש לה מסמך מסוים, אז מה היא זוכרת סביב למסמך הזה. טוב, אבל לא זה כל לא כך חשוב, לי הסדר. באמת בטהרן חשוב זה כבר באמצע הדרך. זה נכון, זה נודע לנו שהם בארץ הנה ישראל. המכתבים שלי. שלך כן? שלי לארץ. עם רות? לאמא אני שלי. לא יודע. אז עם הנה. רות? לא, לא, אתם נדדתם, אתם עברתם למקום אנחנו נדדנו, יכול להיות. מהארץ? מהארץ לרוסיה, הם ידעו שאנחנו בארץ, הם ידעו עלינו כל הזמן. בארץ, זה מה אבל אני שאומר. יודע שאת הגעת ארצה. כן, לא ידענו, את שהגעת ארצה. שהיית בטהרן. שהייתי בטהרן, כן. אלה גלויות שאני קיבלתי בטהרן? הנה, תכף אני אראה לך. שמואל, מעניין מאוד. את כל הפרק הזה של רוסיה, של פולין, כן. יש לי בקלטות לא, של איפה אימא. הגלויה אנחנו הזאת? נוכל, הנה, תראי לי את הגלויה הזאת. אנחנו נוכל לשמוע בדיוק את הפרק הזה של ורשה מאימא בצורה בסדר. מאוד יפה, אותנטית, אז בסדר. עוד מעט. כן. וזה מסמך שנניח אני אביא ואת בסדר. המסמך הזה, ואז אתה תתערב כי אתה ודאי בסדר. זוכר. כרגע אני פשוט התחלתי מהדברים של הנה, חנה. איראן, טהרן, הנה מכתב של אמא מאיפה זה שלי היה? לטהרן, מרוסיה. מרוסיה. יש לי שאלה, והיו תנסו לי המון להכניס בנות תאריכים, בנות. כי הדור הצעיר שיראה את זה, יחפש איזשהו עוגן, איזשהו תאריך. בסדר, אנחנו נוכל אחר כך לעבד. איפה מדובר? 43? 42? 14 אוקטובר 43. יפה, כל 43. יפה. לא אכפת להם. 14 לאוקטובר מה מעניין 43. אותם, בחייך? אבל תראי מה אגב, שמות. חודש אחרי שנולדתי. אני רוצה לומר משהו. לא עניין גם את כל אלה שיושבים פה
במשך עד שהגיעו לגיל שהם יהיו היום. אני מקווה שהילדים שלנו יגיעו לגיל שהם יהיו היום, ואז זה יעניין אותנו. כדבר סיום, אני פשוט אקריא אחר כך מה שדפנה כתבה, שבאיזשהו מקום מצדיק מפגש כזה, אין שום ספק שמצדיק. הנה, מהירות, כל הדברים האלה אני לא יודעת. היה לכאור אני רוצה לספר עוד דבר. שמעתם מה ששמואל אומר, הוא כבר הרוויח את הנסיעה מבאר שבע, כי יש דברים חדשים לגמרי שהוא עכשיו, יש כאן גלויה שהיא פשוט רק מרגשת מאוד, בשביל הריגוש שבעניין, אנחנו עושים את זה. חני, יש לי את זה בתרגום, יש לי את זה בתרגום. מה, היא תקרא בפולנית. אני יודעת לקרוא. אבל את חייבת לתרגם פה למי שלא יודע פולנית. זה בסוף הסרט. כל משפט, כן, יש לי את זה בתרגום, אבל האחרים לא יודעים. עכשיו רק תקריא את הקטע הזה. הגלויה הזאת נשלחה לטהרן, חני. היא נשלחה לטהרן, ושתי גלויות בדיוק אותו דבר, כי אמא חשבה שגלויה אחת לא הגיעה, אז היא שלחה גלויה נוספת. היא כותבת לה פה שנולדה לה אחות, וקוראים לה ברוניה. עלייך. כן, עליי. וואנה יקלל, כך יפה כמו בובה. חכי שנייה, אני מכירה את זה, אז כך שאת יכולה להגיד. ושאלו אותו, והכילו אותו, ואני... אני הייתי את כתבת אז בפולנית? בטח שכתבתי. אני כתבתי יום יום. היה לי פה אבל מפה, מהארץ. שקית מבד. כתוב, היא מבקשת מחנה לשלוח לה חבילות. היא אומרת לה, אחותך, רות, שרות שולחת חבילות מהארץ, מטהרן, היא שולחת חבילות. ושאני אשלח לה גם. והיא מבקשת. תרשו לי, וזה ככה רות כתוב. עוד חי, אז אני אספר מה... אבל תשמעי מה שכתוב פה, מה... אבל אני יודעת מה... אבל בסדר, מה אכפת לך? תראי מה שכתוב. אבל את כבר היית בארץ, זכות, בפברואר. תרשו לי להגיד משהו. אז רגע, תקראי את הדברים האלה כאן. כן, טוב, עכשיו, אחי, אתה רוצה לשמוע? אני שומע עוד איך. אני שומע. כן. אני אדלג על תקופה מסוימת. התקבלתי למוסד החינוכי במשמר העמק ללמוד בתיכון. כאשר אני לא יודעת עברית, לא משנה. אבל דבר אחד, אני לא אהבתי את הצברים, לא אהבתי אותם, קיניתי בהם, כי היו להם שורשים, היה להם אבא ואמא, היה להם לאן ללכת בחופש. אני לא ידעתי אפילו את השפה העברית, הייתי תלמידה גרועה, טוב שידעתי לשחק. ונורא התגעגעתי לאמא. להכי קצת. זה מה ש... הם לא רצו. גירשו אותי מהספרה. אני רבתי איתם, נלחמתי בהם, אמרתי, תלכי תעבדי, אמרו לי. אנחנו היינו 8 ילדי טהרן, לכל אחד היה מישהו, לי לא היה אף אחד. אמרתי, אתם תעבדו בשביל, אם זה קולקטיב, שומר הצעיר, אתם תעבדו כל הקבוצה בשביל האמא שלי. בכל אופן, עובדה שחבילות נשלחו, כי כאן היא כותבת, והיא אומרת לה, איך זה שרות שולחת חבילות, אולי את ילדה בת 8. אני מוסיפה ילדה בת 8, אולי אנחנו כאן חיים בתאים מאוד גרועים, והיא מתארת אותי איך אני נראית, שאני בלונדינית ובובתית ואני חמודה מאוד. אבל אני מוכרחה רק לספר לכם דבר אחד שתצחקו. שהיה לי כאן צטלה עם השם שלי, חלינה קורמן, וכשכתבתי את המכתבים שלי אחרי שעברתו לי את השם, אז כתבתי חנה קורמן, אז אמא שלי אמרה לי אחר כך, אחרי שנפגשנו, היא אמרת לי, אוי, אברוק, זאת שפגסנו וזה הייסט. כן, וכשאמא שלי באה, היא לא קראה לי בשם שלי. היא קראה לי מניה, כי היא לא ראתה אותי הרבה שנים, ואני כתבתי. שימו לב, המכתב שהגלויה... רגע, בואו תשמעו. לא משהו, כלומר הייתה במחנה של הסוכנות היהודית. אבל בטהרן. בטהרן, כן. הם היו תחת אנדרס, שאז לקחו אותם... לא כנראה אחרי הפרדה כבר. זה ידוע. זה אחרי תסתכל, ההפרדה. הם כתבו אני לטהרן, קיבלתי אבל כבר. בטהרן אנחנו עזבנו הוא היה וזה שליש. עבר לעליית הנוער. אני פעם קיבלתי חבילה במסגרות. הבן שלו זה נחשב. רגע, בואו נשמע את החבילה. אני פגשתי את אפשר? מי שכתב את הספר על ילדי טהרן. מה שמו? הוא היה נספח תרבות בברזיל. מה? ממש בוס? ופגשנו אותו. הוא קצת... זה, הסיפור הזה, למה אני... מאיפה אני נהיה חכם כזה גדול? הוא, שהיה שם מדריך, הוא קצת התקן, הוא אמר שבתחילה... תומר? כן.
בן ציון תומר? שמואל, הוא מה למד אמרו? איתי בכיתה. מה? חרדה של בן אדם. עכשיו רגע, סליחה. שמואל, מה אתה זוכר מהפרידה הזאת מחנה ומרות כשהם עלו לארץ? אתה זוכר? קולחוז. נכון. קולחוז. כלומר, ואז היה מצבנו באמת היה קשה מאוד באותו קולחוז. כתבנו צמר גפן. שם כתבנו, אכלנו, צדנו חתולים. ז'ושקה, את הקטע הזה יודעת טוב יותר, מאוד. ואכלנו חתולים, ולא היה מה לא לאכול. נכון, פוי. אני לא אכלתי חתולים. את לא היית. אני הייתי צמחונית. את לא היית. זה היה שפנית, שפנית. אני לא יודע אם אני אכלתי. חני, יש עוד אתה לא היית. שימוש. אני הייתי סטחנוקה. אני את הולכת להגיד ז'ושקה? כתבתי הרבה אבל וקיבלתי הרבה עם התקדמות הגרמנים היה המצב קשה מאוד ברוסיה, שכל מה שהיה להם שלחו הכל לחזית. ממש אנשים רעבו מלחם, והיו הקצוות שבקושי יכולת לחיות, לא היה מה לאכול. ואת כבר לא היית, נדמה לי שגם חנה כבר לא הייתה, היא לא הייתה בעד. אחריה. יופי. אני אז אמרתי המצב לאמא שלי, רות ממש הלכה, היה אז אני גם. קשה, לא היה לאכול. אבל אחר כך ברחתי מהרחוב. ואבא שלו גם עוד לא היה. איפה שפגשו את אבא שלך, זה אחר כך שעזבנו את הקולחוז, והלכנו לעיירה הזאת שזה טורקיסטן, עיירה שבאוזבקיסטן שקוראים לה טורקיסטן. אז מה המחוז? המחוז הוא אוזבקיסטן. והעיר נקראת? טורקיסטן. איפה שאנחנו, עיירה טורקיסטן. וזה עכשיו נקרא טורקמניסטן, אם אני לא טועה. לא, זה לא המחוז, זה מדבר על עיירה בתור. כן, כן, לא, אבל אני רוצה. המדינה היום, אחרי עכשיו שהתפרק את הכל. ברית המועצות, נדמה לי שזה טורקמניסטן. של הפרידה מהם, כי זה היה בכלל עוד בקולחוז. מה את אני זוכרת? לפני שפגשתי מהעיר, כביכול עיר, עיירה כמו איפה שהם היו. ויום אחד יהודה הלך לשמה, הוא עבד בעיר, במסלו זבות. זאת אומרת, במקום איפה שעושים כביכול חמה, אבל לא עשו שם חמה, עשו לבנים. והוא עבד בלבנים, ופעם אחת שהוא הלך שם, הוא פגש את אמא שלו. אמא של שמואל. אמא של שמואל. ואז פתאום נוצר הקשר, לא, לא הוא לפני פגש זה. את אמא שלה. כן, את אמא שלך. את האמא שלה. כן. והם התחבקו, זה, יהודה, זה. אז מי הלך לעבוד היא שם? לקחה, שמואל או אבא? רגע, היא לקחה אותו לפולה, לאמא שלו, וגם גם שלי. עשו חג וזה, ואמא שלו אמרה, בי וונסטה, איפה אתה גר? הוא אמר בקולחוז כאן 6 קילומטר. אולי תעברו לכאן, אז איפה נגור? שם היה לנו איזה מין פינה, אז אמא שלה אמרה, תגור איתי. אבא שלך כבר היה אז בצבא? לא, לשם זה היה טוב. קולחוז. כי מאיפה באנו? וגנבנו איזה מין מדלת, בשביל שזה יהיה למיטה. זה היה מיטה. עוד היה לנו עוד מהבית פיאז'ינה. סליחת פוך. צמיחת פוך מהבית, פיאז'ינה. איך יכולת לסחוב את זה כש... זה לא היה כבד? אבא שלי הביא אותי עד אבא שלי הביא אותי עד הגרניצה, עד הגבול רוסי. אבא שלי הביא אותי. ככה שהיה לי כל מיני דברים מהבית, לבוש, הכל. וזה, רגע, אני אחר כך מכרתי את זה הכל בשביל שיהיה לי מה לאכול. ואת הכותונת לילה ראיתי אצל גברת אחת שהיא הלכה עם זה ברחוב. עם כותונת לילה. שלך. שלי. היה יפה, כן. לא עושים לילה. כן. היום ממנו. כותונת לילה מהבית. כן. אז זה היה לי השמיכה הזאת. את לא, אבל זה כבר היה המפגש שלך. אנחנו לא היינו. זה היה מצב, פחות לאכול. היה אז מלחמה. פחות פיות, בטח. גם להם לא היה מה לאכול.
בחייך, אבל זה זוכרת האמת. כשניקינו את הפירורים. גם להם לא היה להם. האבא של זה היה סנדלר. לא היה סנדלר. טוב, אבל שם לצורך המלחמה, הוא היה סוחר. הוא היה סנדלר ועשה מגפיים, וזה היה יותר ממלך. זה היה יותר מראש ממשלה. זה היה מתקן גם נעליים, רק בשביל זה היה יותר אבל זה לא היה מראש מקצוע. ממשלה. זה זה היה היה חיים. משהו יוצא מן הכלל. אבל אימא שלי אמרה לו מה לעשות. רגע, והם היו עשירים. במונחים מייס, הם היו עשירים. זהו. תסלחו לי, אני רוצה להגיד לכם משהו. למה אתם כן. מתמקדים רק בילדי טיראנה? מאיפה באנו? מסיביר. אבל איך אמא שלי אמרה, חפתי פיש ודינץ. בדיוק כך. עכשיו, קטע שאני רגע, בהחלט, אני לא יודע אם אתם יודעים את זה, ואולי גם חנה לא יודעת וגם רות לא יודעת. שכיצד אנחנו עזבנו את טורקיסטן, את העיירה הזאת, זה אתם לא יודעים בטח. אני לא יודע מי משהו. אבל לא רואים אותו, אתה לא מצלם את הגב. לא צריך אגב, רגע, סליחה, בכל זאת זה חשוב. אז כיצד עזבנו? למעשה, כמו שאומרת זושקה, מצבנו היה יותר טוב מאחרים. אבא שלו עבד, עשה זה, ואפילו הכנסנו את זה, ואנחנו, אני כילד קטן, הייתי נוסע מחוץ לטורקיסטן, מכרנו, היינו מביאים כסף, והיינו אוכלים, היה לנו כסף, היה לנו אוכל. היה להם כסף והיה להם רגע, סליחה, שמואל, אוכל איך וכסף. אתה יכול להביא את הסולם שיש? לא, אני מציע ואבא ככה. שלו היה בוא שם נסתובב שמואל. בסיום חשוב מאוד המלחמה, הקטע. בסיום, רק רגע. ששמענו, קודם כל חנה ורות הייתה בישראל, זה אנחנו ידענו. ואנחנו, הרי המטרה שלנו לא הייתה זה שהיה לנו מצבנו יותר טוב מאחרים, זה לא אומר שרצינו להישאר שם, רצינו לעזוב ולהתקדם. אתם נסעתם לפני הרפטריאציה. יפה מאוד. כן. אז אנחנו זה אני מיד זוכרת, כאשר אתם הייתה עזבתם אפשרות, אותי. נגמרה המלחמה. שמענו שנגמרה המלחמה, לי היו קשרים שם ענן כבד, אבל זה עוד לא כל היה המשטרה. 45, זה כן. היה לפני. 44. איך היה לך קשרים עם המשטרה? היה לו מפני הייתי מוכר להם, היו להם מגפיים. סיפיליס, הייתי מוכר להם את כל מיני מגפיים. דברים, הייתי נוסע איתם, הם מביאים אותי בקרון עם המגפיים, ורודים לתשקיף. היית בן 15 לפי דעתי. הייתי בן 13, 14. 13. לא, היית יותר. שם הוא גילה. 15. יותר. 15. אבל כל המשטרה יש אותם הכל, כלומר, לא כל, אבל הרבה מפקדים היו 15 וכל עושה כסף. הייתי נוסע, היה כסף, מביא את מגפיים, את יודעת מה זה מגפיים? אז אני באתי, ואני... לא, כשנסענו אבל עזבנו... שם היו לו כישרונות אני מסחריים. בא, מה זה מסתכל? מתהפכת. אז הגענו, רגע, תני לי, אז מה עשיתי? אמרנו, אנחנו חייבים לעזוב את למד ראיית טורקיסטן. חשבונות. איך עוזבים את טורקיסטן? הייתה רכבת שהיא באה טשקנט, מוסקבה, שהיא נוסעה מטשקנט למוסקבה. כלומר, עליה אי אפשר בכלל לנסוע. כלומר, אי אפשר, מי נוסע מטשקנט למוסקבה? רק הקצינים הגבוהים, הפקידי ממשלה הגבוהים, איש פשוט לא יכול. אני, עם הקשרים שלי, תשימו לב, אז היום אני מתפלל, קניתי קרון מסע, בכל הרצינות, אתם לא יודעים את זה. קרון מסע. זוצ'קה חשבה שאתה יותר מבוגר, עד כדי כך אתה היית ממולא, שהיא חשבה שאתה יותר מבוגר ממנה. אני לא רוצה לתקן לה את זה, שתשב ככה. לא, אבל לא, אבל הוא כל כך חשבתי שהוא בגילי. קנינו קרון, כלומר לא קנינו, שילמתי. הנה כותרת לסיפור, איך קניתי קרון ו... כסף, קרון אומנם מסע, המשפחה שלכם, כלומר, אימא שלך, אתם גם כן נסענו? לא, אנחנו המשפחה באנו שלנו, מרפטריאציה. ועוד לקחתי כמה אנשים שיכלו לשלם כסף, שזה עלה כסף, ואני זוכר את הנושא בתחנת הרכבת, שאני עמדתי עם אותו מפקד משטרה, שאי אפשר לעשות, הוא היה עם כבד, והוא בא, ואנחנו אומרים זה לעלות וזה לעלות, והעלינו את כל הקבוצה הזאת, נראה לי היו איזה 20 יהודים, ונסענו. לאן נסענו? נסענו קודם כל לכיוון מוסקבה. לכיוון מוסקבה, משקודם כך, אם מותר, אז לכיוון מוסקבה. הגענו ללבוב, ללמבט, לבוב. הגענו ללבוב, העיר בלבוב, מי שמכיר את העיר, שהיום היא גם כן אצל הרוסים. מלבוב היה גבול, משהרוסים נשארו למעשה, הלבוב נשארה אצלם, ואנחנו רוצים לחזור לפולין. והיה שם גבול בין לבוב ולפולין, היה גבול שהרוסים שלטו בו. בלבוב
עצרנו, ירדנו בלבוב, עברנו, נסענו על איזה חודש וחצי ברכבת הזאת. והגענו ללבוב וירדנו וחיפשנו דרך קצת לעבור את הגבול לפולין, בכדי להמשיך הלאה. בלבוב, איך שאתם רואים אותי, מצאתי שוב פעם אחת... רגע, אני גם שייכת לסיפור הזה? לא היית בכלל. מה היא לא הייתה? כן, איך היית? בטח שאני. יעקב, אנחנו היינו. הלו, את נולדת כן, גם הוא. אז אני חייבת לשמוע את זה. וגם הנה שלי נולדה. בטח. והגענו ללבוב. בסוף הסתבר שאת נולדת בקרון. והגענו אמא שלה כבר כותבת בגלויה. זה סיפור מעניין מאוד. אני שהילד הזה שהגעתי, היו 20 משפחות, אני יודע, המשפחה שלנו. זה לא ידענו בכלל את הסיפור. והגענו ללבוב. בלבוב אני מצאתי, היה שם איזה קצין נכה, צעירצ'יק, בחור צעיר נחמד מאוד, שהוא למעשה היה נותן חותמת לכל אלה שצריכים לעבור את הגבול מרוסיה לפולין. ושהמטרה הייתה לעזוב את רוסיה, את הרוסים לעבור לפולין, מפולין נמשיך הלאה. אני התיידדתי מהבחור הזה, היה צעיר. אני הייתי צעיר, והוא קצת יותר מבוגר. עד כדי כך, הכל בכסף. אני הייתי לוקח ממנו את החותמת, אני זוכר את זה. והייתי אומר לו, היום 150 פספורטים חתמתי. משהו. ושילמתי לו, הוא האמין לי כמו שאני יודע מה. כמה היום? סשה הוא קרא לי. כמה? אמרתי לו 50, יום שני 60. כלומר לא רק שאנחנו, אני הייתי בא ונותן לי את החותמת, אני טק, אמרתי 50, שילמת בשביל 50 פספורטים. אנחנו גנבנו את הגבול, גנבנו. אפשר היה לחכות, לקפות, לעבור היה צריך לחכות הרבה זמן, אנחנו לא רצינו. והוא למעשה, אנחנו כך עברנו... אנחנו היינו אז בני שנה, משהו אתם לא ידעתם. ברחנו את הגבול, כלומר עברנו את הגבול מלבוב ונסענו לקטוביץ. לאן זה, מזרחה או מזרחה? זה מזרחה. לבוב לא, זה לא מזרחה. זה מערבה. מערבה. וזה מזרחה. היינו במזרח. באנו לקטוביץ, ואז בקטוביץ התקשרנו עם הסוכנות, למעשה משליחי עלייה. זה כבר היה לקראת 45. זה כבר היה בגמר בגמר ב-45. התקשרנו בקטוביץ, ידענו שמקבלים. אני באתי, אני יצאתי ב-46. 45, אני הרי ב-46 הם הייתי בארץ. יצאו יותר מוקדם. אז ב-45, רגע, לאן רציתם להגיע בגדול? חזרה לפולין? לארצה, קודם כל מרוסיה לבוא לפולין, אי אפשר היה נמשיך מרוסיה לבוא. לארץ ישראל, לה היה לה אחות, וגם לה היה את האחות בארץ ישראל, זה מה שרצינו. אנחנו, אני אגיד לך את האמת, אנחנו אפילו לא הגענו לוורשה. לא רצינו בכלל להגיע לוורשה, ובאמת אנחנו יודעים סיפורים איך יכול להיות שלא רציתם להגיע לוורשה? חגי, ידעו כולם, אני זוכר, ידעו כולם, אני זוכר סליחה, שאתה נסעת לארץ. אני זוכר את המשאית הצבאית, ורצתי אחרי, רדפתי ואתה זרקת לי דומינו. בבמבר כן. תראה, אחרי מלחמות, סליחה, יש קשר שעובר, לא כמו היום בטלוויזיה וזה, יש שמועה, ורוב השמועות הן בדרך כלל על דברים כאלו. ידעו שבפולין עובדת הסוכנות, וגם כמה נציגים מארץ ישראל, הסוכנות לא רק יהודים אמריקאים, גם מארץ ישראל. עובדה שמי שהגיע לפולין היה לו זכות לעבור לגרמניה, ומשם ניסו לעלות את כולם ארצה. כולל, רגע, תן לי לגמור. כולל, לי יש אחות היום גדולה בצרפת, גם היא הגיעה מרוסיה בסוף 45, הם ראו שאין מה לחפש בפולין ולא בעיר, שאף אחד לא נשאר, אז לקחו אותם לנידרשלייזן, ומשם הם המשיכו לנסוע. אז משם היינו למעשה לקחו אותם תחת חסות שלהם, האנשי עלייה, כלומר אנשי מארץ ישראל, והלכנו להבריח את הגבול, תשים לב, את הגבול מפולין לצ'כיה, והיות מגרמניה, מצ'כיה לגרמניה. ומשם אפשר היה לעלות. לגרמניה של אמריקאים. עכשיו, כל האלה, לא, זה לא משעמם לך לשמוע את הסיפור. זה מעניין מאוד, אז מה היה גם ברכה וגם יעקב.
ואנחנו ילדים, לקחו אותנו, הברחנו, אתה אפילו לא יודע, אני דיברתי יוונית. כשהעברנו את יוון, הברחנו את הגבול היווני, אנחנו בלילות, אני לא יודע אם אתה זוכר את זה, ביערות, סחבו אותנו, והגענו לגבול יוון, ואחר כך אני לא זוכר בדיוק את כל הגבולות, ובאו לחקור אותנו, לדבר יוונית, לדבר פה, בכל אופן, איך שלא יהיה, אחרי לילות קשים, ימים קשים, הגענו לווינה, לבית חולים רוטשילד. שם ריכזו את כל היהודים בבית חולים רוטשילד. בווינה, כן, בית חולים בטח. ומווינה הביאו אותנו למרסל. זאת אומרת שההורים ההורים לא נסעו למרסל, ההורים נשארו בגרמניה, בבמברג. מתי חליתם? אני? אמא הייתה אומרת שחייתם חולים? בדרך. אני הייתי בטורקיסטן, כשאת עזב, הייתי חולה, הייתה לי טיפוס, היה לי גם מלאריה. גם לי היה מלאריה. אני יש איזה אנטיתזה בקשר לכישורים שלך. יכול להיות שככל שאנחנו מתרחקים, מי כותב היסטוריה? אנשים. אז לפעמים אנחנו זוקפים על חשבוננו כל מיני דברים. אני יודעת שאמא הייתה מאוד עם בעלת תושייה. לגבי התושייה שלך, אני אגיד לך מה זה חשוב לי. מאוד. את לא יודעת, אני הייתי איתה. רגע, אני אספר לך משהו. ברוסיה, אנשים שמעשנים סיגריות רוצים לעשן. הסובייטים החליטו, הממשלה החליטה, שרק תוצרת הארץ. תוצרת שלהם, סליחה, תוצרת הארץ, תוצרת רוסית. ואימא שלי, גם ברוסיה אנשים מתו ברעב, במלחמות יש אנשים ששורדים, והתושייה וההישרדות היא חלק מהגמישות והיכולת באמת להסתדר, כך אני מאמינה. זה גם כישרון. ואנשים חיו בבתי כנסת עם כינמת ומתו ברעב. זה היה בביאליסטוק. לא משנה. נכון. לא, בסדר, אני מדבר באופן גלובלי. אמא שכרה קיוסק בגודל כזה. אבל אני רוצה להפסיק אותך. רגע, לא להפסיק אותך. את טועה. אני לא טועה. רגע, תן לי. והיה סגור, זה מה שאני זוכר בקשר אליך. ואז באו ואמרו שאסור לסחור בכאלה, והם לא היו בסדר. ואני זוכרת שיחה בין אבא ואמא, אמרו מה יהיה עכשיו, עכשיו לא ייתן לנו פרנסה. אז אני הייתי עוד ילדה, צעירה ממך, אמרת אני מוכנה לעבוד בקיוסק. אמרו למה את? הוא גדול יותר, אז אתה מטלה, אני לא, יתפסו אותי. אותו יצרו, בדיוק. זה לא, בדיוק, קודם כל זה לא שייך לתקופה הזאת. בקשר לביאליסטוק, אני מוכרח לתקן אותה. רגע, תן לי לגמור. כן, בסדר, כן. עכשיו, יום יום באו ה-NKVD וכל מיני משטרה, היו אומרים, דיושקה תשבי, תפתחי. לבדוק? ילדה. מה יש לך בתוך הקיוסק? הייתי כבר אז אומרת, סליחה, רק רגע. מחפשת את המפתח, והיא אומרת, אוי סליחה, אני לא יודעת איפה המפתח. טוב, זה חזר על עצמו, יום יום הם היו באים, ואני בתור ילדה, הם לא יכלו להרביץ לי, אני גם הייתי בפנים. אותו היו עוצרים ישר. פתחי, מה? שנה וחצי. בתור גבר, בדיוק. פתחי את הזה, אנחנו רוצים לראות ולבדוק את הקיוסק. לא פתחו, לא פתחתי, אוי, אין לי את המפתח. יום אחד אני ואמא באים לפתוח את הקיוסק. הם הורידו את כל הקיוסק. אותך היו עוצרים וגמרנו. הורידו את כל הקיוסק. אבל אתה לא מדבר על לעבוד בקיוסק. אני מדבר על, לא כדאי לקיוסק, זה תקופה יותר. לא אתה. לא אני, בסדר. אני מביאליסטוק לא זוכרת. גילי, אני רוצה לשמוע. אז תשמעי. תשמעי. אז מה אנחנו אמרנו, אנחנו חייבים למצוא את הבעל הבית של אותו קיוסק. אני ראיתי, הקיוסק היה ממש בשוק. ואפשר היה לעשות שם כסף, היה סגור, חבל. ואני גיליתי על ידי השכנים שם, מצאתי איפה הבעל הקיוסק הזה, ומצאנו שילמנו הרבה כסף. נכון שלאבא, לגברים אסור היה להתעסק בזה. האמא אחר כך הייתה נוסעת ללמברג, ללבוב, והייתה מביאה סיגריות וכל הדברים האלה. נכון שאת עמדת בקיוסק, לא רק את, גם אמא עמדה, לפעמים גם אני. בת כמה את היית? אבל זה לא משנה. יכול להיות שלא, אבל זה הבעיה. לא, הם של ברכה, כולל ברכה. והם נשארו בבמברג,
היה שם מחנה גדול. אני הצטרפתי לקיבוץ, היה בבוכנוולד, היה קיבוץ, הייתי בחור צעיר, הצטרפתי לקיבוץ, ואנחנו למעשה... קיבוץ בגולה? קיבוץ בגולה, קיבוץ בגולה. הגרמנים, האמריקאים נתנו לנו משק. אפילו כבר גרמני שקראו לו לסאו, שהיו שם נאצים, וכל המשק, כולל הפרות, כולל הטרקטורים, כולל זה, מסרו לקיבוץ הזה, קיבוץ מפעילים אחד הקיבוצים מנוחה. נוער חלוצים מיוחד, זה לא היה משתייך לאף תנועה מפלגית, לא... נוחם היה בגרמניה. נוחם, זהו, נוער חלוצים מיוחד, זה היה קיבוץ מיוחד שקראו לו מפעילים, והקיבוץ הזה קיבל משק מהגרמנים, אנחנו איבדנו את האדמה, חלבנו את הפרות. הגרמנים היו הכבושים. הגרמנים היו... לא היה להם מילה. לא, האמריקאים לא נתנו להם שום דבר. הם ישבו שם, הרי לא גירשו אותם. אבל החרימו להם את כל הציוד ונתנו. זה לא שהם נתנו. אני הייתי בדעת. שנתיים גרתי בדעת. האמריקאים החרימו את הכל ונתנו לנו. כשאנחנו היינו צריכים ללמוד את הנושא של החקלאות למי שבאים עלים. ומתי עלית? ובליתי ב-46 ולאחר מכן תעשו... זאת אומרת, אתה עלית עוד עם... אז אתה רוצה להגיד, אני הייתי בן שנתיים וזכרתי... רגע, עליתי ב-46 בעלייה אז אולי אתה זוכר מסיפורים שהיו. לא, אני זוכר. גירשו אותנו לקפריסין, ולאחר מכן עליתי בקפריסין עם סרטיפיקט. והוא לבד יש לי סרטיפיקט, אני אבל הוא לבד בקפריסין עליתי מהמג, והיא באה, והיא... קודם כל, אני לא יודע, נדמה לי שפגשנו... מי זה היא? רות? רות. כן. אני הלכתי לנוטרות, קיבלתי לנוטרות. רגע. והיא למעשה, קודם כל הכניסה לעילית, למחנה עילית. אבל לפני זה אתם מספרים, אתם יודעים מה, סיפורים דידקטיים. אני לא יודעת למה אתם צריכים תאריכים כל כך מדויקים. בטח שצריכים אני רוצה... נודע לי סוף סוף, כמה שנים לא ראיתי אותך, שאחי, זה שהעורף כאב לי, שחיכיתי לו שמה, ושהרכבת לקחה אותי קיבינימט, ופתאום נודע לי שהגיע סוף סוף, לא היה לי אף אחד בארץ, שנים הייתי לבד, סוף סוף הוא מגיע. אבל הוא הגיע, נו, אבל רגע. הוא הגיע, לא חשוב לך. הוא ישב, רגע, תכף אני אגיד לך, איפה היית? עילית. עקלית. כשהוא היה בעתלית, למה הוא היה בעתלית? כי זה היה מחנה עולים, מה היה? לא היית עצור שם? עצור, היא צודקת. היות ואני קראתי בסרטיפיקט, אז למה היית עצור? חודשיים הראשונים היה קרנטינה. מחנה מעבר, כאילו. מחנה מעבר שהבריטים לא נתנו לצאת עד שבדקו את כל הבריטים. עם הסרטיפיקט חודשיים הראשונים. איך אחות שלא רואה שנים אח שהיא חיכתה לו כל כך הרבה שנים צריכה לקבל אותו? אני לא יודעת, לא מכירה עיר, לא מכירה איך נוסעים, אין לי כסף, אין לי מתנות כזה להביא. בת כמה היית? אבל... עוד פעם תאריכים. בלי תאריכים. זה חשוב לדעת. מתי? בת 13, 14. לא, הייתה כבר. היא הייתה בת 16. בת 16. טוב, הדברים הם משמעותיים. אבל בת 16 כמו בת... עכשיו בנות 16 הם אנשים. אני הייתי בת 16 שפחדתי לעבור כביש, שלא ביקרתי 4 שנים בעיר כי לא היה לי אף אחד, לא היה לי מה לחפש בעיר, ואני רוצה לבקר את האח שלי ואני רוצה גם מתנה בשבילו. ואז הייתי בי"ב כיתות, לא למדתי שם שום דבר, לא חשוב, כתבתי רק מכתבים. ואני באה למחסן ואני אומרת, תעשו לי טובה, תנו לי מתנה בשביל אחי ששנים לא ראיתי אותו, אני רוצה מתנה בשבילו, אין לי כסף. אמרו, מה היית רוצה? אז אמרתי, אני חושבת שזה היה בקיץ, אולי הוא יבוא כמו גלותיים האלה מהמכנסיים וזה, אז אני רוצה אולי מכנסיים קצרים בשבילו. אמרו לי, שאלו אותי, מה המידה? אמרתי, לא יודעת, אבל הוא שנה וחצי, בערך ככה. ככה זה יהיה בסדר, ככה זה יהיה בסדר, זה הגודל. אמרתי, כן, בערך. אמרתי, בסדר, לא נתנו לי מבחר של כמה זוגות. נתנו לי זוג אחד. נורא שמחתי, בכל הדרך אמרתי עד שנגיע, אבל הלוואי שהמכנסיים יתאימו לפי התיאור. איזה תיאור? הייתה לי תמונה, היה לי מושג, לא, שנים לא ראיתי אותו.
ובגיל ההתבגרות, וזה, אני מגיעה לפני הזמן, אני לא אשכח כמו היום, אין לי זיכרון כל כך טוב כמו לא, הוא למד באוניברסיטה. סליחה. היא לא משתחררת מהיום. רגע, מה את רוצה? כל כך רציני שהכל קצת שמור. ואני זוכרת מין גדר, מגודרים, כי היה טיימינג, זמן שאפשר היה להיכנס. ואני מחכה, וזה כמו, הם היו כמו במאורה, כמו כלבים, הם עומדים ככה, ואחד מחפש את השני, ואני אומרת, ואני גם לא זוכרת איך הוא נראה, מה זה, איפה אח שלי? אמרתי, אולי אני אוציא את המכנסיים, ואני אגיד, ומי? איזה המכנסיים והנרטיבו! אז התחלתי לצעוק וכולם כבר נכנסו ולא ראיתי את שמואל, ואתי שמואל! שמואל! והוא צעק רושקה, לא הכרנו אחד בשני? והוא צעק רושקה? הוא צעק רושקה. לא, אני כבר חשבתי. אתה הכרת אותה? גם הזמן היה מאוד... אבל הם היו צריכים להכיר. אמא, עכשיו אנחנו באנו לדבר על ההורים. היית בת 18. אני לא מצאתי חן בעיניו. בסך הכל הבדל הוא לא משמעותי. המכנסיים, אני חושבת שגם לא היו טובות. וגם הוא... אני הרגשתי ניכור. הוא היה דווקא בחור יפה. גם אני הייתי בחורה יפה, אז מה? אני מדובר על תחושה, על ניכור. לא, הייתי כל כך הרבה שנים, מה הבעיה? כל כך הרבה שנים. שמואל? אז איך דיברתם? רושקה? כן. מה שלומך? בסדר. הבאתי לך דיברנו מכנסיים. פולנית ביניכם? איך דיברנו? תראי, אני רוצה להגיד, היא לא זוכרת, היא נכון, אולי תפסיקו לבשל פה את אבל זה חבל לדבר על זה, ושחבל על הזמן. היא לא יודעת, אני ברחתי מהמחנה, יצאתי דרך המקלחת והלכנו בחוצה, למרות שזה לא אסור היה להיכנס, ויצאנו החוצה, אולי מדדתי מכנסיים, אני לא זוכר מכנסיים. אבל הייתי איתה בחוץ, ואחר כך חזרתי בחזרה, להיכנס היה יותר קשה מה שבחוץ. יצאתי מלמטה, מתחת לגדר, ונכנסתי. מה שכן יש לציין, אחרי זה, היא עזבה את הקיבוץ, התחלה לעבוד בעיר, למסעדה של המשק, בכדי לתמוך באח שלה. אני הייתי בא אליה, הייתה שם מסעדה ברחוב הרצל מזה היה. היו לי מפתחות. לא היה לו נעים לקבל ארוחה, הייתי פותחת, מאכילה אותו. היא הייתה באה, אני לא רציתי, אמרתי, תבוא, והייתה מסעדה שם, היא הייתה מכירה לי אוכל, ונתנת לי. מה אני אספר לך? איפה בחיפה? וסידרתי לו בית חלוצים, וכל הבחורים אמרו ללוואי, ולי הייתה אחות אליה, והם לא ידעו למה, מה הקשר. אבל הייתי בן החוץ. למה אתם לא מספרים מה היה עד פה? טעים? טעים מאוד. גורה, מה? טעים מאוד. טעים. זהו. חשבתי שהוא נותן לי. טוב, אבל אני נורא מצטערת. מה שזה מעניין, שלקחו את הבחורים הצעירים, ובטלטווינסקי, מי שמכיר את טלטווינסקי, זה תל השומר היום, וההגנה, אני הייתי אז כבר איש הגנה, כשהייתי בקיבוץ, לקחו, והמשטרה הבריטית חיפשה נוטרים במחנה טלטווינסקי, בתל השומר. ואני זוכר שהעמידו אותנו במסדר, ובאו הקצינים מהמשטרה הבריטית, ובחרו כאילו כמו האלה, זה, בוא הנה. אני הייתי בין, נדמה לי שבחרו מתוך איזה 50-60, הייתי צריכים לבחור איזה 15 או 20. אני זוכר שאני הייתי בין האחרונים, וזה היה טוב מאוד. עשו לי ככה, הכניסו אותי לקורס לטלטווינסקי. מה היה טוב? א', היה לי קודם כל בית, קיבלתי מהסוכנות, אם זה מטעם הסוכנות. ומה שכן היה טוב, זה היה אוכל בתל השומר, הייתי שם, היו לי גם מגורים, גם משכורת, וגם הייתי איש הגנה. כלומר, שלמעשה מה שהיה שם, כל החבר'ה שהם גייסו, כמעט כולם, שהבריטים גייסו, היהודים, אם אתם זוכרים אחר כך, היו שם כל מיני דברים, כל מיני פעולות שגנבו שם נשק ממחסנים בתל השומר, כל זה היה החבר'ה שלי. וזהו. והודות, אמא שלה. הקורמנים. אקזודוס הייתה ב-47, הם כבר חזרו לגרמניה. הקורמנים הגיעו. הקורמנים הגיעו, לא רק הקורמנים, גם המקובים, כולם הגיעו. והם ידעו ישר להגיע. ומה שמעניין, ואני לא יודע אם אתם יודעים, רות בטח כן יודעת את זה, שאנחנו למעשה תקופה מסוימת, אנחנו גרנו בתל אביב, אני לא יודע איפה אתם גרתם, איפה אמא שלך גרה, עם המשפחה, אמא שלך גרה, אולי יחד, מה? בטבעון גרנו.
זה מאחר מכן, בהתחלה, מי הפתח? אולי גרתם יחד איתנו. מחנה עלייה. מחנה עלייה, יכול מחנה להיות. עלייה. אנחנו גרנו בתל אביב. קודם כל גרנו ברעננה. ברעננה? ברעננה גם? במחנה אוהלים ברעננה. בדיוק. והיה שקע, גרנו בשקע כזה והיה חורף. אני לא מבינה, ההורים, האמא לא חזרה, הכל לא בוץ. הגיעה עם יציאת אירופה יחד עם האמא שלה. כן, הוא לא מדבר אז על איך זה. הייתם בעליית נוער? איך במחנה הכניסו אותם, הכניסו. מחנה מעבר. מחנה מעבר היה ברעננה? ההורים שלך היו בת גלים. ההורים שלי הלכו, לא, בפרדס חנה היה מחנה. הם היו בחדרה, איזה תקופה בפרדס ואחר כך הם חנה. עלו לכרמל. אני כדי זוכר להיות את קרובים אליו. רעננה, ואני יודע גם איפה המקום היה. אני עובר שם, אני הייתי בפרדס חנה. איפה שהבית מטבחיים של רעננה שם, באזור שם זה בכל היה. אופן, האבא שלו והאימא שלי אחר כך שכרנו איזה... רגע, סליחה, אנחנו לא היינו באותו מקום? לא. לא, אנחנו היינו נסענו בחיפה? עם אוטובוס, אני זוכר, לרעננה, מהנמל בחיפה. עם אוטובוס, עוד המדינה לא הייתה, אז איש ההגנה ליווה אותנו, אני זוכר, הכניס טן בתוך שק. המדינה כבר הייתה. לא, היא לא לא. הייתה כשאנחנו עלינו, יש לי פה תעודת עלייה. נו, תסתכלי. הנה, אני... לא, הם אז לא, זה- אני זוכר הנה, שאני הנה תעודה, נסעתי... היינו לפני קום הם, המדינה. המדינה זה היה לפני קום המדינה. אני אגיד לך, בינואר, נחמיה, חמישה איך אני חודשים זוכר את לפני זה? קום המדינה. זה היה, הבריטים בזמן התחילו המלחמה. לעזוב את ינואר הבריטים התחילו 48. לעזוב כבר את הארץ. אני זוכר שנסעתי במשוריין מתל אביב אם לא היה לחיפה לי את התעודה, לקבל לא אותם. הייתי יודעת. אבל אני נסעתי... אני נסעתי גם במשוריין מכפר חסידים לקבל את ההורים, לראות באותו את זמן, ההורים. בדיוק ככה. באותו זמן, את יודעת, 5/1/48, זה 6 ימים אחרי רגע, הטבח סליחה. בבתי הזיקוק, איפה שאני נפצעתי. אז אני לא ידעתי שכל הזמן נדמה לי שהעולים של יציאת אירופה שנשלחו לגרמניה הגיעו חזרה רק אחרי קום המדינה. אבל 5/1/48 זה לפני קום המדינה. יש עכשיו אז איזה זאת אומרת, כנס יש גדול איזשהו של משהו יציאת ש... אירופה. יכול להיות. לא, יכול להיות שנתנו להם דקטור. נדמה לי שקום המדינה זה 1 לפברואר, לא? לא. לא, צה"ל, 15 למאי. נדמה לי צה"ל. 15 למאי. 15 למאי אבל אנחנו 48. כבר עלינו לארץ עם אישורים, נכון? לא, זה כבר הייתה כן, עלייה הם הגיעו עליהם, לגלית. אישורים. כבר יש לך עוד הייתה אחת עלייה בשבילי? לגלית. זה היה כבר, נדמה לי שלפני שהבריטים עזבו. אני לא יודע מי הייתה כבר הנה, אני רואה המדינה. שכן, אני רואה שכן. מאקזודוס קיבלו אז אישור מיוחד אחרי שנה כמעט לעלות ארצה, דרך האנגלים, לא, תודה. אבל לא למדינת ישראל. מה לא בבקשה, למדינת רות. ישראל? זאת היה הבריטים עד היו בינואר. המדינה חנה, הייתה יש לך קשרים בדרך, עם ההנהלה, זה אני כבר יכול הייתה לדעת. אחרי... נורא טעים ברכה. אבל במשוריינים נסענו כבר חנה, חצי יש לך שנה. קשרים עם ההנהלה, אני כשאני אקבל גם למדתי אחד. בית ספר ערב בחיפה לבחינות בגרות, והייתי נוסע כל יום אחרי העבודה מהקריות לחיפה לא, אני לבית ארד הספר, למצלמה. היינו נוסעים במשוריינים. ואני, אתה יודע, מה שאני רוצה פה גם להגיד, בקשר למשוריינים, גם ברמת גן, גם באזור תל אביב, היינו נוסעים בפטרולים בלילה במשוריינים. אנחנו מהנוטרים בלילה היינו נוסעים עם נשק, כשאנחנו היינו למעשה, קיבלנו הדרכה בנשק וידענו להשתמש בנשק, אז היינו נוסעים בלילה, היינו שומרים בין כפר סלמה ברמת גן ועד אפילו עד האזור רמת שקמה. עד אבא הלל שם הרי הכל היו פרדסים, היינו עושים פטרולים שם אבל אתם הייתם גרים ביפו. מה? לא, אחר כך, גרנו בשדרות אחרי זה רוטשילד. שהם באו, והבית שלכם קרס. אני דברת את זה רוצה לדעת. אבל אני לא יודעת אנחנו איך עלינו זה פגשה לארץ. אותם רגע, סליחה. בזמן פרוץ המלחמה, איך פגשת את ההורים בביאליסטוק. כן, על זה חני לב. אם אנחנו נעבור על הקלטת של אימא, יש את הקטע, לא בדיוק את הקטע של המפגש, אבל יש את התקופה הזאת. אז עוד מעט ניכנס ונשמע. ושם היא אימא בטח, לכן מתחילה. אני לא רוצה להגיד את זה. אימא מתחילה בטח סיפרה ממש שם. מ- היא מתחילה מבריחה מוורשה. כן, היא מתחילה יפה מאוד. פעמיים מהבריחה וזה ביידיש. זאת אומרת, הקלטת הטובה היא מצוין. יותר זה טובה אני- ביידיש. זה דווקא וזה מעניין נשמע, לשמוע, כן. כן. וזה מאוד אותנטי. אבל אני רוצה את הקטע הזה בשבילי. יעקב זוכר, אני לא זוכרת שום דבר. קודם כל לא דיברתי. כנראה עד שהגעתי לארץ לא דיברתי בכלל, וכנראה שהזיכרון קשור לי. אולי בגלל זה עכשיו את מדברת הרבה? כנראה שבגלל זה. בכל אופן, אתה יכול להגיד, אחרי הערב הזה. תני לה לדבר. היא לא דיברה. אבל לא, אבל אצלי זה עניין בריאותי. זה לא.
זה לא לא נכון. דיברה. כן, אבל חנילה, אף אחד מהילדים שלי לא היה דומה לזה. אבל תראי, מימי גם כן לא דיברה עד גיל 5 כמעט. אבל היו לי סיבות בריאותיות. אז היה לך שחפת, היה לך כל המחלות שלך. לא, את יודעת, אני פשוט לא יודעת. אבל מה שאני יודעת... אבל אני דבר אחד רוצה לדעת, כי יעקב כבר התחיל לספר. עלינו לארץ ואז שתי המשפחות נפרדו, אני מבינה. בארץ נפרדו. כן, בארץ נפרדו. אנחנו בעצם גם גורשנו באותה אונייה להמבורג. כן, אמפי ריבל קראו לה. אמפי ריבל. איך קראו לה? אמפי ריבל. כן, זה אנחנו יודעים אז מהכנס שלי. אני זוכר, את זוכרת באוניית גירוש. אני לא זוכרת כלום, מה שתספר לי אני אגיד לך אמן. אני אגיד לך אמן על כל מה מהמלאכים הבריטים. זה אני קראתי, פשוט קראתי את כל הדברים האלה, ולכן אני יודעת, אבל אני... לא, עמדנו במטבח, עמדנו בכניסה למטבח, לא נתנו לנו להיכנס, ומלאכים בריטים הוציאו לנו צלחת. זה היה צייר ממני, שלא תחשבו. הוא היה מצייר ממני בשבעה צלחת חרסינה שפעם הראשונה, אני זכר... עדיין? כי אז היינו אוכלים בצלחת אלומיניום. כן. אני זוכר את הצלחת אלומיניום גם. והביאו לנו חתיכת בשר ושתי פרוסות לחם לבן. זה היה אחרי בטח כמה שנים טובות. זה עד היום. זה שבוע ימים. מה זה שבוע ימים? שבוע ימים על הים, לא יותר. אהרונוביץ', עכשיו מספר לכם במאמר מוסגר על אקזודוס. מה שמו אהרונוביץ'? הקפטן. לקפטן קראו... אהרונוביץ'. אהרונוביץ' היה מדריך שלנו, קראו לו גד. לא, הקפטן של האונייה של... זה אולי בגלל הסרט. אהרונוביץ' מופיע ביום בהיר אחד בריו דה ז'נרו, שאני קונסול שם. חגי את המקליט. אנחנו קושרים איתו. כן, אבל הרע של הכלבים. אין דבר, זה... קושרים איתו קשרים ככה ידידותיים, והוא בא כל יום ב5-6 אחרי הצהריים להתאמן בנתינה פסנתר אצלנו בבית. ואז, כמובן סיפרנו לו שההורים של חנה הגיעו איך הוא התרגש? אז רק זה מאמר מוסגר, איך קצוות כאלה... כן, זה תמיד. לנו, לי היה רק לפני שבוע. גם לי היה ספרי, התפרסם מאמר במעריב. התפרסם מאמר על של... מורה לעברית שהחזיק את המכתבים של איזה 20 ילדים. ומעריב לקח מפעל חיים ואסף את הילדים האלה. ואחד מהם היה שכן נצרת עילית, שכן שלנו, שלא ידענו שהוא מבוגרי אקסודוס. שעלינו באותה אונייה. הוא באמת... אבל את הקטע הזה של העלייה, באנו לארץ, כל הזמן היינו ביחד, הכל כאן מלוח. היינו כאן בארץ, ואז אתם הלכתם לרעננה, ואנחנו הלכנו לאן? לא, לא, לא. לאן אנחנו אתם הייתם הלכנו? בפרדס חנה, היה מחנה עולים תקופה קצרה, ואז הם פגשו גם את הבת דודה הזאת בפרדס חנה. זוכרת? הייתה לנו את הבת דודה בפרדס חנה. ואחר כך הם רצו להיות יותר קרובים אליי. אני הייתי בכפר הנוער הדתי, אז שלחו אותם על הכרמל, היה מחנה עולים. אז אנחנו היינו בפרדס חנה, עד שהם קיבלו בטבעון את הדירונת הקטנה הזאת. והיינו בפרדס חנה, במחנה עולים בפרדס חנה, כמה זמן? קצר מאוד. קצר. כי אמא עשתה הרי שמות. היא עשתה שמות שהיא רוצה קרוב על הבת שלה, כסף לא היה לנסוע באוטובוס. ומתי את פגשת את אמא פעם ראשונה? לא הבאתי את התמונה הזאת. הכנתי אותה. פגשתי את אמא, אני חושבת שהם היו למעלה, לכרמל. היא באה לראות אותי בכפר הנוער הדתי, ואני פגשתי אותה על יד האוטובוס. היא הגיעה, ירדה מהאוטובוס, ואני עמדתי לעלות על האוטובוס הזה, ונפגשנו על יד התחנה. הייתי אישה קטנה, עם ילדה קטנה, ולא הכרתי את אחותי, אני ילדה. חני, אולי תספרי ככה בזווית איכשהו? טוב, זה מה להרחיב על זה את הדיבור. טוב, מה שאת מספרת כאן זה העניין של המפגש. השאלה אצלכם, המפגש עם האמא, אם אתם זוכרים איך היה המפגש, או שזה כבר היה כל כך מעורב עם הרבה דברים נוספים. לא זוכר בדיוק, אני רק זוכר, הוא במיניבוס, לאן הם, אתה אומר, זה אני לא יודע, לא ידעתי, לרעננה שהם נסעו למחנה, רעננה, מחנה עולים ברעננה, לא יודע, אבל בכל זאת אני באתי לקבל את המיניבוס בנמל, כמה שאני זוכר. רות, מה את קיבלת אותם זוכרת מנמל, זאת אומרת מהשלב הזה? שידעת שהם מגיעים. כן. ואני לא ידעתי, אני ידעתי אני לא קיבלתי מכתבים מהם תקופה ארוכה, אז אני הבנתי שהם נמצאים על האקזודוס. כי פתאום היה נתק בתכתובת איזה חצי שנה, אז
כשהגיע האקזודוס וגירשו חיפה וגירשו אותם חזרה, אחר כך קיבלתי איזה 2 נכדים, אני זוכרת מהאימא, את הסיפור שהם היו בחיפה, וגירשו אותם, וכשהם הגיעו ארצה אני לא ידעתי. היה לי חבר שגם ההורים שלו באו עם אקזודוס בכפר הנוער דתי, והוא הגיע יום אחד אליי והוא מראה לי תמונה. בתמונה אני הייתי מצולמת, וזו הייתה תמונה, חבל שלא הבאתי לכם להראות לכם, שאני שלחתי אותה להורים שלי. אז אני אומרת לו, מה התמונה שלי עושה אצלך? אז אני מסתכלת על התמונה, אני אומרת לו, לא יכול להיות שזה אצלך, אני שלחתי את התמונה הזו להורים שלי. אז הוא אומר לי, ההורים שלך בחיפה, הם הגיעו ארצה. נתנו לו לחפש אותה? הוא הלך, הם הגיעו. מה אתה אומר? תראה את הסיפור, אבסורד. אני יודעת, אולי מישהו כאן יכול לאמת לי, אני יודעת שהצמידו לנו, הרי היו ילדים יתומים, ולנו באונייה הצמידו איזושהי יתומה מבוגרת יותר מאיתנו, ואחר כך ההורים העבירו אותה למישהו. אתה זוכר משהו כזה? לא. אני גם יודעת את זה כנראה מסיפורים, אבל אני לא מחפש אותה. אני באמת יודעת איך לחפש. מה אני אחפש? צבע עיניים? אבל היה מפגש עכשיו של צעירי אקזודוס. היה או שיהיה? היה. היו כאלה שכתבו את המכתבים, אבל הם היו בני 15. לא, היו צעירים, תנועות. איך את ידעת שהאימא שלך הגיעה ארצה? איך נודע לך, אימא ויעקב שבאו? עם שמואל את נפגשת קודם. אני לא זוכר את הפגישה. איך הייתה הפגישה? איך ידעת שהיא הגיעה? היא כתבה, היא צלצלה. אבל אני זוכר מלפני, למה אני לא זוכר את זה? נכון, גם אני לא זוכר את זה. לא, אני לא זוכרת באיזה צורה, אבל אני זוכרת את המפגש. בזמן שיש קשיי קליטה, מה שאני זוכר... אבל זה לא חשוב. זה לא חשוב? אני זוכרתי פרטים שעזבנו את גרמניה, נסענו דרך פראג. חבילות, אז היה לי כל הזמן... היינו עכשיו בפראג, שביקרנו גם בוורשה. ואני אומר לך... אבל ברגע שהם הגיעו, פה בפראג, בתור ילד קטן, אני זוכר שהיה כמו ארמון. אני באתי והרגשתי שזה משהו... נכון. את זוכרת? את היית איתנו. בטח, אני זוכרת, אבל זה לגבי כל דבר. שזה כמו ארמון. איפה? לא, רגע. הבעיה היא אני זוכר בתור ילד קטן, של... ואין שם כלום, ואני שואל, זו התחנת רכבת, אני שואל שם מישהו, זו תחנת רכבת שמאז ומתמיד, כן. חיפשנו, בסוף מצאתי איזה גרם מדרגות שלא עולים עליו. עליתי למעלה, ואז נכנסנו למה שאני התרשמתי כארמון, וזה היה... זה היה מאוד מרגש לראות, כי לי קרה את זה אפילו בטבעון. אבל תשאל אותי על השנה הראשונה של הקליטה שלי בארץ, שנה ראשונה ושנייה, כלום. לא זוכר כלום. אבל המפגש שלי הראשון עם רות אני זוכר. כן? מה אתה זוכר? מה אתה זוכר? למד לדבר, אז גם הוא, בן כמה הוא היה, החזיק אותו, אני זוכרת. באופן כללי אני רוצה להגיד לכם משהו, משפחה זה דבר נהדר. אבל אצל משפחה, בגלל תנאים, מלחמות, ניסויים אחרים, תנאים אחרים, כל מה שקרה איתם, כל מה שקרה איתי, היחסים והרגשות משתנים. אני מצאתי אימא שלא מצא חן בעיניי פתאום אחרי הרבה שנים, שמנה, גלותית, כפייתית. היא רצתה לחנך אותי בשביל כל השנים שלא חינכה אותי. אני גם אולי לא מצאתי חן בעיניה, אני כבר הייתי עם כל הבעיות של גיל ההתבגרות ועם מיגרנות ועם לימודים ולא לימודים ופרנסה ובית חלום. ומצאתי אותה עם ילד קטן על הידיים, ידעתי שנולד לי אח. לי הספיק אח אחד, נולד. אבל גם לא מאותו אבא, מה גם שהתחתנה והסבירה לי במכתב שזה לא כמו האבא, אבל היא התחתנה, ואני הבנתי זה אילוץ של תנאים, של מלחמה, שהיא לא אהבה, היא התחתנה אגב 4 פעמים, אנחנו מדברים רק על עצמנו, לא מדברים על האימהות שלנו. אני בייחוד שכל שיש סגרת ופתאום סוף הגיע. מה את רוצה? דידקטית? אני מדברת איך שאני מדברת את זה ולהתבונן בזה ולהקשיב מה שאנחנו עושים פה, אבל אני מבחינה רגשית ומבחינת התחושה שלי אני זוכרת את האימא שלכם לפני שאת נולדת. אני נולדתי,
אז היא שיחקה, אבל אותו... אפשר להגיד דבר כזה. כי אני מה שאני יכולה להגיד רגע. שתגיד מה, אף אחד לא... עכשיו יעקב היה נורא חמוד. הוא היה כמו תוכי קטן. אמא שלי שאלה אותו, מי זאת? ורדוס? הוא אמר, דוס is my Schwester. זאת אבל איך רצית שהוא יגיד? כל כך הרבה אירועים התרחשו אז בעניין הזה של תחילת קום המדינה, שבאמת כל העניין הרגשי היה די בצד, משום שהיו אירועים בארץ, היו אירועים בארץ, אתה כבר היית מספיק גדול בשביל לעשות מלחמות רציניות. המפגש עם ההורים היה את יודעת מה? אני לא יודעת איך אבל אומרים, יש פתגם שאומר שכל בן אדם צריך אימא. היינו אנשים גדולים, האמא לא חסרה. אני מקבלת מה שאת אומרת. אנחנו רק, הרי כל העניין הזה בא מצורך לדעת משהו שאנחנו לא יודעים אותו. זה בא מצורך כזה. זה שלכל אחד מאיתנו נושא איתו משקע רגשי לגבי כל מיני דברים, והוא מצלף את זה בגלל הרגשות שלו, אנחנו כולנו יודעים. את מדברת על רגשות, אני אספר לך על משהו כזה. רגע, אני רוצה לדעת. קודם כל... זה לא מוצא חן בעיניך, אנחנו לא מדברים אפשר על זה. אנחנו לא מדברים על רגשות ועל זה, אנחנו מדברים על היסטוריה. אמא שתהיה, היית אומרים שלא תקום מנוחתה עדן. אני בטוח שאת אהבת אותה, ולפעמים יש לך מצב רוח וכזה כך והלאה. בוא נעזוב עכשיו את זה. על מה אנחנו מדברים? אני מדבר, את אומרת שלא. אנחנו מדברים על היסטוריה, על דברים... האמא זה לא היסטוריה? אמא זה היסטוריה, גם את שמעת. אנחנו מדברים על משהו אחר. אני אומר, את לא אהבת, אני אהבת, אני בטוח שגם את אהבת את זה. בטוח ש... איזה כעס. בגלל שאת יותר מדי מתוך כעס, את לא... לא, אני מדברת על אותו רגע שפגשתי אותך. את מדברת על כעס ועל חסך, את לא מדברת, את לא אובייקטיבית. לא הרגשתי קשר. את לא אובייקטיבית. אחרי 6 שנים את פוגשת בן אדם. היא לא צריכה לקרוא, לא. אתמול היא הייתה מדברת אחרת. אתם צבועים כולכם. מה צבועים? צבועים, אין פה עניין של צבועים, אלה ההורים שלנו, את לא יכולה ואנחנו חיים עם ההורים לזה, שלנו, זה מה שהיה לך, ואנחנו יכולים להשלים עם ההורים שלנו, אבל לא... אני לא יכולה להתכחש לזיכרונות שלי. שאלתם אמר? בסדר, 100%. אני רוצה להגיד לכם שאני מסכים עם רות. אני לא שייך אמנם למשפחה הקטע, אבל שהכעסים שהוציאה אחותי לדוגמה על אמא אחרי שנפטרה, היו די דומים למה שרות אמרה. וזה לגיטימי, אני חושב שזה... אבל אני שאלתי אותה, אני הייתי אמא מאוד מסוימת, בת מסורה, לא משנה, אבל שאלתם אותי, זה היה קטע מברת. עכשיו, לעומת זה, אם מדברים על אמא, יום אחד קיבלתי גלויה שאמא שלחה לי חבילה. והיא כתבה ככה, חכמות גדולות הן לא היו, לא יודעת, החכמות כן, אבל לא מלומדות כל כך, ודי צ'חצ'חיות פולניות. כתבת לי שם ולי כתובת, איפה החבילה, היא רק אומרת שקוראים לה משה והיא גרה בשכונת התקווה, שם החבילה. אוקיי, אולי היא לא ידעה, לא משנה. זה מזכיר את זה שאנחנו לילה שלם חיפשנו את הבית שלכם. כל יפו. כל יפו, בלי כתובת, בלי כלום. אמא שלי הולכת צועדת. זה משלים את המשפט שלה. לא זה, מה שרציתי להגיד שהייתי כל כך נרגשת שאמא, לא חשוב מה, היא כתבה את זה מתחת הקוביניזון, אבל זה מהידיים שלה. היא ארזה את זה. אמא שלי... רות, את היית כל כך צמאה על אהבה. רגע. זה היה מה שדיברת עכשיו. רגע, תני לי לגמור, משפט אחד וגמרנו. די. אני נותנת לך לדבר. זה עוד לא 4 בבוקר. אני רציתי עליו זה שזה היה משה משכונת התקווה. לא הכרתי תל אביב, לא ידעתי מה זה שכונת התקווה, פחדתי לעבור כביש, כבר סיפרתי לכם. אבל אני אמרתי על החיים ועל המוות, אני הולכת לחפש את משהו משכונת התקווה. כי אמא שלי ארזה חבילה בשבילי. ואני הלכתי ואת רוצה להגיד לי שזה לא בא מתוך אהבה. מתוך כמיהה לאהבה. בסדר. אז אל תגידי שאת לא אהבת שלא אהבת. אני את הקטע הזה רוצה להשלים. בסדר. אתם לא אנחנו רוצים להשלים את הקטע שלנו. רות, אנחנו כמיהה לאהבה. בסדר, זה ברור. זה היה לפני שראיתי אותו. זה ברור. אנחנו חיים עם זה ואנחנו מתים. מצאת את מה שם, אני כאילו
זה היה סתם, אבל כך שמחתי, זה אימא שלי שלחה לי חבילה. עכשיו, אני רק... היא שלחה לך מאהבה? נכון. כן. את הקטע שלך, שאת מספרת שאימא שלי העניקה את יעקב. בבקשה. כל הזמן. אז בבקשה, את הקטע שהקלטת. עד שהוא היה אפשר היה לתת לו חלב קצת וזה... מתי זה התחיל ולמה זה התחיל? לפולה לא היה... באותה תקופה היא הייתה חולה. לא היה לה... חלב, נו, היא גם... לא היה לה חלב. יש הרבה נשים שלא... אני בדיוק אז, הניה שלי הייתה כמה חודשים, והיא באה עם בכי פולה אליי. מה אני אעשה? אין לי חלב והילד רעב וזה, ואני פוחדת לתת לו את זה. אז אמרתי, אם את רוצה, אני אעניק אותו. את מי? את יעקב? את יעקב. לקחתי, הענקתי אותו, וכנראה שהחלב שלי לא היה מתאים. יעקב לא מצא חן המפונק הזה. הוא הקיא, ואימא שלך, אז את גם כן בדיוק לא יודעת איזה הבדל יש ביניכם. 7 חודשים יש בינינו. אז היא רצה איתו בידיים, אחרי שהוא הקיא, רצה לאימא שלה. Ruschke, nehmen sei Guniskin. Und hat nicht gegessen, so ich konnte nun gesagt, er hat ausgebrochen, das Ganze. והיא התחילה וזה התאים לו. אז היא ניקה גם אותה. יש בינינו קשר דם. וזה פולה נתנה לה. אבל הקשר שלנו נמשך הרבה שנים אחר כך. אנחנו תמיד בחופשים. תמיד בחופשים. הפריע לי שעד גיל מסוים החלפנו נעליים. ובגיל מסוים אני לא יכולתי לנעול את הנעליים שלו. היו גדולות מדי. ופתאום הוא היה יותר גבוה ממני. ולא יכולתי לסלוח לו על זה. לא, זה בסדר. תשמעי. שמעת איזה מצב היה. כשהעניק אותה, אז אמא שלי נתנה לי בצהריים. שאצלי יש כמיהה... למה, אם היא לא הייתה מניקה, היא לא הייתה מקבלת ארוחת צהריים? היא אומרת שלא. מה שאני זוכרת, שאימא שלי הייתה אומרת שהייתה בן אדם עשיר, והיא יכלה לתמוך באנשים כדי שיעזרו לה. שיעזרו לה? שיעזרו לה, ולהעניק, ולמכור, לשלוח לשוק. היא הייתה כמו קפיטליסטית כזאת. היא הייתה קפיטליסטית. זהו, שמה ברוסיה שניים כן. שלהם. כן, ברוסיה כן. בזכותה חיה, אימא שלך, לפי דבריה, זה היה הסיפור שלה. והיא עזרה להרבה אנשים. רגע, אולי תפסיקי כבר לדבר על אימא, את מתחילה להרגיז אותי. וחנה, אצל חנה הייתה קלטת נוספת, כשבאו לבקר אותה בשוויץ, אז חנה הקליט אותו, וזה ביידיש. מאחר וכולם פה מבינים ביידיש, אז אין לי בעיה. הבעיה היחידה היא חגי, שאני צריך אחר כך לתרגם לו את כל הדברים. ולא שמע את זה, חגי? הקלטות... כל הבוקר שמעתי. חגי, רק עוד דבר אחד אני צריכה ממך. נו. את האלבום שלנו על פולין. איפה? אני אביא. אז תביא. חני, יש לי שם במזווה, את מצאת? De mensen zijn niet vergaas, zonder gebreid. Want gaan is nog de mensen in de teuren. Zullen we hier gezond schoos daaraan gaan? De teuren. Was dat teuren? Ze gewinnt teuren. Bravo. Aber dann das auch nicht los daran schreiben in die Drama. Und ich auch nicht. Ich bin gelaufen, der Vater ist auch gelaufen. Und ich bin zu gelaufen. Aber getroffen hat. Also da wirst das Kind. Achtung, Kopf an die Schraube, die Welt, das war das Kind. 10 Tage weg. ואיפה היא? הרצו לאמא שלה. דיברת? מספרת. מי דיברת? בחגי. בחגי ברית. Frage Brief. Ist gemeinsam, ich schreibe bewusst mit Deutschen, gemeinsam, ich bin ja auch lang Militär, ja, der Goy, schreibt der Schreibe zu engagieren. So, wenn ich erkenne, dass sie in der Kultur, als Soldat, und er kommt daran, hat er auf dem Kopf. So, kommt ein Radio. So, das ist doch nicht so wichtig. Was bittest du? Wir dachten, wo man verzeiht, dass der Goy, und jetzt, du Goy, den sie uns übertragen.
Zgubiłam dziecko. Proszę, co my mówimy? Trochę zamykuje. Schrik. Dawaj nazad. Schrik voor schrik. 30 אפילו, צעיר מאוד. והוא ברח, מיד שהגרמנים נכנסו, הוא היה קצת שמאלני, כלומר היה... כל הצעירים ברחו לזה לרוסיה, והוא שילם, היה לו איזה מאכר, איזה גוי, שהביאו את הגבול והבריח אותו מגרמניה לביאלורוסיה, זה ביאלוסטוק שם. עבר את הגבול, בביאלוסטוק היה לו איזה מכיר ידיד שמה, והוא התאכסן אצלו. עכשיו, בביאלוסטוק היו הרבה יהודים שברחו מפולין, ושם כל הבתי כנסת הכניסו אותנו, מי אומר שמה בתי כנסת וכל הדברים האלה. אחרי זה, אני לא זוכר, רק אבא שלכם לא יודע מה קרה עם אבא שלכם. אנחנו נספר לך. משאני, אחרי זה, אנחנו, כלומר, האימא שלי, עם רות ואנוכי, ודודה רושקה עם איתה. עם חנה. מה זה עם רות? תגיד אחותי רות. כן, לא, דודה, כלומר, דודה רושקה זה האימא שלהם. ואחותי רות, ואנחנו, כלומר, החלטנו לנסוע בעקבות האבא, שלמעשה הכין לנו שם את הקרקע. עכשיו, רק את הקטע הזה, אבא שלי לא היה כל כך מעשי כמו אמא שלי, והוא יצא לרחוב והוא פעם אחת נתפס על ידי הפולנים, על ידי הגרמנים, ופעם, ואיכשהו נמלט מהם והצליח לחזור. ופעם שנייה שהוא נתפס, הוא כבר החליט שזהו זה, הוא לא יכול להסתדר איתם, הוא לא יכול להיות תחת זה, והוא ביקש שיבריחו אותו את הגבול, ואז הדוד שלנו, אהרון, כן. הוא העביר אותו את הגבול, הוא היה גם שם. כן, הוא העביר אותו, והוא יצא, ואנחנו אחר כך התארגנו, ואהרון חזר אלינו, אבא שלי כבר כנראה נשאר שם. לא, אנחנו, את לא, את לא. אני לא. הלוא היא נולדה בזה. זהו, אז אחר כך התארגנו, אז מה, איך התארגנו? אז קודם כל, בכדי, שוב פעם, להבריח את הגבול, למעשה נסעו בגבול... לעבור את הגבול, היה איזה גבול, את הבוק, נכון. ותמורת כסף, בוק זה היה צריך לעבור בין הגרמנים, זה נהר גדול, זה לא ירדן. כן, בין הגרמנים והפולנים למעשה, הגרמנים והרוסים, שהגרמנים כבר כבשו את ורשה וכל זה, ואותנו, בכדי לנסוע, הרי היהודים אסור היה בכלל לנסוע ברכבות וכל זה, אנחנו התלבשנו כגויים. אני לקחתי, אני זוכר שהיה לי כובע כזה, אתם יודעים, מי שמכיר את כל המצווה הזאת, קסקט עם שפיצים כאלה. כן, של בית הספר עוד, עם צלב למעלה. ומטפחות ראש, הבנות לבשו בכלל כמו שיקסריס, גם רות אותו דבר, וגם אימא, אבל אימא, הבעיה... גם את. לא, עם קסקט, עם מטפחת. אני אמרתי מטפחת, תקשיבי מה שאומרת. היא כועסת עליי. איך נסענו לרכבת, אתה זוכר? עם מה? עם העגלה. וולבו? עם העגלה. כן. העגלה, זהו. עגלה של פחם. הנה היא זוכרת, את רואה? עכשיו, כשהגענו, הבעיה שלנו הייתה, הבעיה קודם כל עם אמא שלנו, שאנחנו, אמא הייתה תהיה, אנחנו כולם יותר בהירים. כלומר, עלינו, חוץ מהאמא לא הכירו כל כך שאנחנו יהודים, אבל היו הגויים, היו תמיד הם מצביעים עלינו יהודה, ז'יט. לא, שבאו הגרמנים חיפשו למעשה את היהודים שנוסעים ברכבת, והיו מורידים אותם ברכבות. וזה היה פחד, כשהיינו רצינו להגיע לגבול. איך שלא יהיה, הפחד היה גדול, כלומר, כמו שאומרת עם עגלה, אחר כך אני לא יודע אם היא זוכרת. אתם הגעתם ברכבת לגבול? לרכבת, לכבר איזשהו, לתחנת רכבת, מהתחנת רכבת לקחו אותם בעגלה לכבר שהוא ישב ממש על הבוק, ושם התחיל, ושם דבר מעניין, אם לא יודע, אם האמא שלך סיפרה לכם את זה, ואני לא יודע מה את זוכרת. זוכרת יותר מדי טוב.
היא זוכרת את זה טוב? כן. אז בסדר. הגויים הפולנים למעשה, תמורת כסף, הם היו צריכים בלילה לעבור את הבוק, לעבור לצד השני של הרוסים. הרוסים לא היו מקבלים כל כך את כל היהודים, לפעמים היו מחזירים, היו מעבירים אותם. אבל הם ידעו שליהודים יש כסף. ואנחנו, האמא ואנחנו, למעשה ילדים ושתי נשים, הם היו עושים הצגות באמצע הלילה, היו דופקים בדלתו, והגויים, כשהגרמנים באים, תנו לנו את הכסף, אנחנו נעשה לך, אנחנו נשמור להם. זוכרת את זה או לא? אני זוכרת גם דברים אחרים. תזכירי, אז תוסיפי, תשלימי. העיקר שהם, נכנסנו לפחד גדול מאוד, אנשים, האמא וזה כבר לא היו כאלה זה, ולא מסרו את הכסף, שמרו מה שהיה להם עוד, והסתכלו. מה? בטח שגם לא היה הרבה כסף. בכל אופן, היה לילה אחד הלכנו וחזרנו בשביל לא יכולה לבוא, שאמרו שהרוסים מחכים לנו מעבר הגבול, מעבר מצד השני, ויתפסו אותנו מיד. לילות לבנים. היה צריך גם כן שיהיה פוגודה. יפה מאוד, היה גם מזג אוויר, גם את גנב. בכל אופן, לילה אחד, ארמון סירות, היו שם מספר יהודים, לא יודע כמה, אבל המון עברו את הגבול כמו זה, ומצד השני, הגרמנים, כנראה שהם היו מתואמים עם הגרמנים מצד זה, הכל תמורת כסף, והרוסים מצד השני, מיד תפסו את כולם. כלומר, למעשה, הגרמנים דחפו אותנו לידיים של הרוסים. שם תפסו אותנו הרוסים, הכניסו אותנו שם לאולם גדול, את כל היהודים. אני חושב שאנחנו היחידים שאותנו לא יחזירו בחזרה לגרמנים. באותו לילה. למה? קודם כל רחמו עלינו שראו ילדים קטנים ושתי נשים, ואמרנו שהאבא שלנו והבעלים שלהם שם בזה, לא יודע באיזה צורה זה השפיע, זה עבד עליהם, זה יש שם הגויים, ושחררו אותנו ועלינו על העגלה ונסענו לכיוון בלזק. נכון רות? כן? טוב, עכשיו רות, מה... רגע, אני רוצה משהו טכני. ליד שולחן עם כלבסה, עם נקניק, חותך את הנקניק ונותן לכלב. אנחנו יושבים, ילדים יושבים על קש, והוא אומר, תדעו לכם שאני אעשה הכל בשבילכם, אבל הגרמנים מדי פעם מוציאים יהודים, וזה קרה השבוע, ואז היהודים קוברים קבר, ואז קוברים אחד את השני, ולא בטוח, אני אעשה את הכל בשבילכם. אז לא ידעתי ממה לפחד, מהצעדים של הגרמנים ששמענו אותם, ואני רק ילדה, או מהסכין של אותו גוי שחותך את הכלבסה, והייתי גם, יחד עם זה יש יצר של רעב, אני רציתי להיות באותו רגע במקום הכלב, וכך לילה אחרי לילה, יום אחרי יום, אנחנו יושבים בהמתנה. ויום אחד אומרים, טוב, מחר כבר. והיו שקים מהחנות של אמא שלך, שזה אמור היה קצת להציל אותנו, שקים עם בגדים מהחנות, וספרנו כל הזמן, זה היה מין חלום אידיוטי, אבילי, אבל בן אדם בסיטואציה כזאת לא יודע מה יקרה לו, אבל ספרנו, אוקיי, יש לנו כמה חבילות, אז נסתדר, אז נוכל. והגיע יום שהיינו צריכים כבר לזוז, וזה היה, אני לא אשכח את זה, זה היה לילה שהוא היה לבן, לילות לבנים היו. ואמנם היינו צריכים נורא להסתתר מהגרמנים שלא יראו וכולם. ועם החבילות כביכול אנחנו עולים, ואני זוכרת כמו היום, מגיעים עד לבוק, וגרמנים עומדים, אמרתי, אז עכשיו אלה ירגו אותנו, אלה לא ירגו אותנו, אז אלה ירגו אותנו. אז אומרים לנו, הבוק לא כל כך אפשיר, כי זה היה חורף. לא בטוח אם אנחנו יכולים ממש כבר להיכנס, לעלות על הסירה. אז אני לא אשכח, שעלינו על הסירה, אז אמרתי, אז עכשיו בטח לא נוכל לעבור את הבוק. ואמא ושני האחיות התחילו להגיד, ומה עם החבילות? קודם כל הורידו אותנו לסירה.
אז אמרו שהחבילות וכל השקים יגיעו כאשר נעבור את הבוק. דיברתי יותר מדי, אז אני מפסיק. לא, אבל הם לא הסכימו לנסוע. ואז אמרו, טוב, אז השקים יבואו, בסדר, אז כבר נעלה לסירות. הגענו, אני לא יודעת מי משתי האחיות אמרו, ומה עם החבילות? אז אמרו, טוב, כבר שומעים יריות מצד השני, כבר ברחנו מהגרמנים, ברחנו מהסכין, ברחנו מהגרמנים, עברנו את הבוק, לא טבענו, ופתאום אנחנו שומעים קולות וירי, כבר בצד השני של הגבול, רוקי ויירך, ולמעלה, ואנחנו רואים חיילים כאלה קטנטנים, רוסים, לא יודעת מאיפה הם גרילותיים, הם קוראים כאלה בסדר. אני סתם הערת שוליים, על איזה מרחקים מדובר פה? אני מניח שזה היה איזה... בוא נגיד ככה, אם להגדיר אותה, שאפשר היה לראות קצה אחת, מקצה אחד, אפשר לראות אנשים... 200 מטר. 200 מטר, 300 מטר. בדרך כלל ההרמות היו מ-500 כן, אני לא ראיתי את הכלבה סדים, לא יכולנו לצאת, אתה יודע, אתה למעשה מכניסים אותך לחדר כזה, צפוף עם אנשים, ועושים לכם, מבייבים לך כל מיני צעקות, דפיקות בדלת, שהגרמנים באו, אז אתה היית צריך לפחד, כמו שרות אמרה, מהגויים, מה אתה חוזר על חלק? מהגרמנים, ולאחר מכן גם מהרוסים מצד השני, למשל נדמה לי היו אוקראינים שחיכו לנו. וגם לעבור את הבוק, זה לא כמו שילדים, אנחנו באנו, ברכבת הזאת הייתה הצגה שלמה, לימדו אותנו שאנחנו, הגרמנים, מסתכלים לך בעיניים, מסתכלים לך על זה, עוצרים וזורקים בדרך עד שהגענו כבר לכפר, אותו כפר של זה, ועוצרים אנשים, זורקים אותם מהרכבת כי הם יהודים. אנחנו היינו כמו שחקנים מעולים. פנו אלינו בגרמנית, אז דיברנו בינינו בפולנית. ואז היא שחקנית. צאן קצה, כן, אתה בטח לימדת אותי. צאן קצה, צאן מובי. מה הוא אומר? צאן קצה. לא רצינו להודות. זה גרוזומים, אנחנו לא מבינים, שחקנו אותה. אני לא ידעתי כזה. איזה פחד זה היה. למה אני שונא כל כך את הפולנים? אחת הנקודות שאני לא יכול לשכוח אותן, שאנחנו ברחנו מוורשה, שאלה למעשה היו הפולנים האלה, הגרמנים לא היו מכירים אותנו, היינו לבושים בדיוק כמו הגויים. הם כל הזמן חיפשו אותנו, יהודה, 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 יהודה. מעניין אותי לדעת, כמה זמן אחרי שהגרמנים נכנסו לפולין אתם ברחתם? אנחנו שבועיים. זאת אומרת זה בספטמבר. רגע, הגרמנים נכנסו לספטמבר, בנובמבר. 9 לספטמבר. 9 לספטמבר, בנובמבר. שבועיים אחרי זה. באוקטובר, משהו באוקטובר, כן. אני עומדת להמשיך את ההקלטה של אימא, אבל אני רק מוכרחה פה לעשות הערת ביניים, כי בסך הכל אנחנו עכשיו עם ההקלטה של אימא ועם הקול שלה. אימא, כשאני הייתי קטנה, היא הייתה מספרת לי הרבה, אני לא זוכרת כלום, אני לא כל כך עניין אותי ולא היה פחות. אבל דבר אחד, הקו המנחה של אימא שלי היה, זה להראות כמה היא הייתה גיבורה. והיא הייתה גיבורה. היא לא סיפרה אף פעם בניגוד לזה, היא לא ידעה. היה לה חוש הומור, הייתה קלילה, היה לה כושר הישרדות. יש לה אישיות שלה ולי יש אישיות שלי. אני לא... זה נכון. אז מה? זה לא משנה, אנחנו לא עושים פיתוח אופי. אבל תשמעי, יש כאן רק דבר אחד. הקו שלה, שהיא סיפרה את הדברים, זה היה משהו שדומה לקו שלך. זאת אומרת, להראות כמה על אף המצב הקשה אנחנו שמרנו על צלם אנוש, שמרנו על יכולת לתמרן, זאת אומרת, האישיות, ואף פעם לא שמעתי אותה. אלה היו שתי נשים, אני לא רוצה להגיד רק על אימא שלך, גם אמא שלך. תראי לך, לקחו שתי נשים עם 3 ילדים, קטנטנים. הם היו גיבורות. להבריח את הגבול, לשלוח את הבעלים, צעירות, נשים צעירות. ולהסתדר ולעבור את הגבול. ולאחר מכן, כמו שהירות סיפרה, היא אמנם הייתה בחנות, אבל חיינו, אנחנו, תאמיני לי, אחרי המלחמה, היינו עושים המון כסף שם, אנחנו חיינו כבר מיליונרים, בביאליסטוק, נכון או לא? מה היה חוסר לנו? אני רוצה רק נקודה
נקודה קטנה כאן, שהן היו גיבורות, אז הבת שלנו, דפנה, הייתה צריכה לעשות איזשהו מבחן מגן וחיבור, והיא כתבה, מי שיש לו, הנושא היה מי שיש לו איזה למה שלמענו יראה, יוכל, אני לא מבינה, זה איזשהו כתבה זה ניטשה כתב, אם יש למה לא חשוב האיך. כן, כן. ניטשה או פרנקל? גבורה עילאית, עכשיו אני אקרא לכם ואחר כך תבינו למה. גבורה עילאית בעיניי מציינים בפועלם בפועלם בני דורם של סבי וסבתי, אבות ואימהות הוריי, בין אם חלוצים עטופי אידיאלים וחזון שהגיעו ארצה בימי העלייה השלישית, חלקם חסרי בית ומשפחה, ובכפות ידיהם בנו לנו ארץ, ובין אם יהודים גאים בעלי כושר הישרדות פלאי של פלאי, לא כל כך מבינה פה את הכל, של אימי השואה. הגיעו ארצה כפליטים אל המקלט היהודית שהייתה עוד בחיתוליה. דור נפילים. זאת אומרת, היא מדברת פה בעצם על הדור הזה של שתי האחיות שלנו, והיא קוראת להם דור נפילים. שתי אימהות. דור נפילים היה זה בעיניי. גיבורים, איש ואישה שנשאו חלום רחוק ולא מציאותי לנגד עיניהם, ובחירוק שיניים, בדם יזע ולא מעט דמעות, הגשימו איתו צעד צעד לתפארה. דמותה של סבתי, עכשיו, היא מדברת כמובן על אימא שלי, על זה, אבל בעצם היא מדברת על הדור הזה. זה לא, אין כבר מה לדבר, תראה, אני רוצה להגיד לך אחרי זה, מה היה אחרי זה? את מדברת על האימהות. הרי אבי נפטר בטיפוס, היה בן צעיר, בן 32. בן 32. נשארו שני ילדים קטנים, רות ואני. והיא גם חלתה בעוד טיפוס, היא חזרה מבית חולים, לקחו את אבא ואת אמא. היא חזרה, היא נדבקה מאבא שלך, אבא שלך נפטר. תראי, הכל... ואני נדבקתי ממנה, ואני הייתי מאושפזת. גם את היית מאושפזת. משכל המקום הזה, נדמה לי, כמה שאני זוכר, נדמה לי, אני ורות, אולי עוד מישהו שנשאר לו בריאים. נכון, כל הילדים שם מתו, המון. כל הילדים מתו, הנה אבא בגיל 32. לאחר מזה... בסיביר. בסיביר, לא, איך זה נקרא? ארכנגלסק. תנו לי רק עוד משפט אחד פה לסיים ואני אראה, כי בעצם אני מחזקת את מה שבשביל זה אנחנו עושים. דמותה של סבתי ז"ל, אם אמי, חרתה בי סימני נצח בעל עם אחוזי השנה אחרי שנפטרה. בסיפור חייה המופלא, שאגב אינו שונה בהרבה משל רבים בני דורה, ואישיותה יוצאת הדופן, לא עוד שמשון הגיבור ודבורה הנביאה, לא חנה ושבעת בניה ובר כוכבא, ואפילו לא חוזה המדינה בנימין זאב הרצל. הללו גיבורים, הללו גבורת אגדת בעיניי, שגם ספרי ההיסטוריה המהימנים ביותר לא יוכלו לשכנעני כליל באמיתות קיומם. סבתי ובני דורה הללו הם הגיבורים האמיתיים, אנשי חזון ומעשה מציאותיים, שזכיתי לשהות ולחיות מעט בזמנם, ולנשום מאותן אוויר חזון ועשייה שנשמרו. אלה היו אנשים שבזכות לבינותם, גבורתם ומנותם העיקשת, יכלו למכשולים הקשים והנוראים ביותר שהציבו הם והחיים, ועל כך אני רוצה לספר. באיזה גיל כתבה את זה? אבל זה שהגבורה... קודם כל, עד הזה היא הייתה יותר צעירה, לא יודע בכמה שנים הייתה צעירה יותר מאמא שלי. כן, אבל היא תמיד הייתה, באמת היה לה טעם ליד מצב רוח טוב. תמיד רקדה, חוש הומור, ליד חיים, ואימא שהיא יותר מבוגר קצת. טוב, אנחנו לא רוצים, אבל אנחנו מתייחסים באיזשהו מקום לדברים האלה. היום במקרה אני מדפדף במכתבים ישנים, ואני מוצא מכתב מחנה אליי. חנה כותבת לי שאנחנו יצאנו, ואז היא כותבת לי שאמא מודאגת שאני רזה. כנראה שאני לא אוכל בזה. רגע, זה היה מכתב אליך או אל ברכה? אליי, חנה כותבת. אבל היא הייתה מליאת מרץ, היא הייתה פלפלית. מה? גם לברכה כתבה את זה עליי.
אנחנו, יש עוד קטע. לא, אנחנו... זה צחוק הגורל. אנחנו צריכים לנסוע עוד שעתיים מינימום. אז רגע, אני עוד קטע קטן ואני אעמיד מים לקפה. לא, אני לא... לא, אתם חייבים קפה, כי עוגות הביאו פה מבחוץ. זה מאוחר. לא, בסדר, אז עוד קטע. יעקב, בואו, תשמעו. אמרת שהוא זרק לך מהעגלה משהו, אתם צריכים לשמוע בכלל. דומינו, איפה זה, בארץ? רגע, אם לא שומעים אני לא משמיע. רגע, אנחנו לוקחים את... אנחנו ניקח את זה. אנחנו ניקח. אז רגע, אתם שומעים? לא, שגיבוס מחסה. אני התקשרתי מספר פעמים. אבל בזמן האחרון הצלחת להתקשר. את שומרת קשר עם חנה? כל שנה בחנוכה. היא לקחה עליה משימה. כל חנוכה היא עושה מפגש משפחתי. כל הבני דודים מתאספים, ויש לי עוד דוד אחד, חי, בן 87, הוא בא, וככה... אחרי המפגש הזה, אני אומר שזה לא מספיק שאנחנו נפגשים. ואני אומר את זה בכל הרצינות. יכול להיות שאנחנו, לא יכול להיות, אני בטוח, שאנחנו צריכים לעשות איזה מפגש, אמנם זה יותר קשה, אולי בגינה וכך הלאה, לפגיש את הדור הבא שלנו. נכון. ושזה, אנחנו, איך אומרים, אנחנו כבר בדרך, פחות או יותר. אבל אני חושבת שאנחנו צריכים עוד מפגש אחד זה נקבע. מה שאמרה הבת שלי שראתה אותם. אנחנו למה צריכים שאנחנו עוד לא מפגש ניפגש? אחד, כדי שבאמת נוכל לפרוק את כל הזיכרונות, את רוצה כל להגיד לו, הדברים, גילה היא פעם כדי שאחר כך נוכל לעשות מפגשים גם בסדר. כן. למה אתה שם את זה פה, יעקב? רות. רות, תגיד לי, נו. מה שרציתי להגיד זה כזה דבר. כמה שאני נשמעת כועסת או לא כועסת, לא משנה. אין לי הרבה הזדמנויות. אני קודם כל הדחקתי את כל הפולניות שלי, את כל מה שקרה, מה שלא קרה. אבל כשאנחנו נפגשים, אז אני שמחה מאוד לפגוש בסך הכל שני אחים, ושאני לא פוגשת אותם יום יום, וכואב לי מאוד שאנחנו באמת לא נפגשים. אני לא מאשימה כרגע את אף אחד, ובעניין הזה אני מסכימה איתו, הוא פשוט לקח לי את המילים, מה שהוא אמר, בקשר למפגש של הילדים והנכדים. הדור הבא. הדור הבא. כל זה למה? כשאני למשל עשיתי יום הולדת לנכדתי כשהייתה בת 7, הזמנתי לתיאטרון בו ערכתי את היום הולדת, את המשפחה, כולל את אמא שלי, את כולם. העמדתי אותם בשורה ושאלתי את הנכדה שלי על שמואל. כולם עמדו בשורה. על מי? על שמואל. אמרתי, את יודעת מי זה? לא. זה אמרה לי לא. ואז הרגשתי, זה השמואל שחיכיתי לו שנים והעורף כאב לי. יש לי להגיד משהו. חיכית לו בפינה או חיכית לו? חיכיתי לו. ואז הנכדה שלי, סוף סוף הקמנו משפחה, לא יודעת מי הדוד שלה. עכשיו, אנחנו היינו בהקשר הזה, היינו בפריז בחתונה, בבר מצווה עכשיו, בבר מצווה של בן אחותו. הגיעו שם בני דודים מארצות הברית גם, בן דוד אחד. הבן שלי נסע עם הנכדים שלו, הם הכירו, ילדים שלו, והם הכירו פעם אחת בפריז, וכשהבן שלי עכשיו נסע לארצות הברית, נסע לתערוכה, הוא טרח לפגוש את הבן דוד הזה שהוא חי בארצות הברית. הוא בא ואומר, יש לי גם משפחה בארצות הברית. אז באתי ואמרתי לו, יש לך גם משפחה פה, אדוני. ואותו, אם כבר נתנו לי רשות הדיבור, אני רוצה לספר עוד משהו. הבן שלו, הבן שלו, שכחתי את השם שלו.
הבן של... נו... איזה הצעיר? הצעיר פעם פגש אותי בבית קפה, ישבתי, הוא אמר לי שלום דודה, אז אמרתי לו, מה הוא רוצה ממני? שאני לא ראיתי את זה, אבל למה קורא לי דודה? האיש שישב לידי אומר, אם הוא אומר לך דודה, בטח הדודה שלו. עכשיו, רגע, המבוגר... רוני דומה לאבא שלי 2 טיפות מים. כשאני רואה את רוני, אני מקבלת טיפות לב. הוא כל כך משפיל לי. ואמרתי, רוני את אבא שלי. ממש דומה, אותם מצביעים. אמרתי, רוני, תעשה לי טובה, מדי פעם תזכר שיש לך דודה, תרים גם טלפון. נסע לחוץ לארץ, כן חזר, לא חזר. אנחנו חרא של משפחה. עכשיו, לא ישמעדר. ניגשתי אליו, וביקשתי, אז תן נשיקה לסבתא, הוא לא רצה. גם היום לא? לא ביקשתי. לא ביקשתי. אבל אני רק רוצה, אתה יודע, אני רוצה פה, רק שנייה, תן לי, אתה, סליחה, אתה מתקשר אליי, בזמן האחרון לחגים גם לא התקשרת. אבל רותי אף פעם לא. אף פעם לא. אני חושבת, זה הכוס שלי? אם זה לא שלך, אז זה לא זה חשוב. דסת, העוגה נהדרת, העוגה שלך. Meine Sonnen soll regnen und soll sie nicht äußern. מה שרציתי, זה לא שייך. הדוד ודוד היה בשביל הילדים אותו דבר. הבן דוד היה אותו דבר, ולא חשוב אם הוא האח של האבא, ההוא או האחות. פה זה בכלל משהו זר, לא רק אצלנו, אצל כולם, אני רואה את זה. דוד ודודה, בן דוד זה היה משהו. למה אני זוכר, לאבא שלי היו 10 אחים או אחיות. זה שאף אחד לא נשאר, אף אחד לא אשם. בזה אני לא נוסע לגרמניה ולפולין. פה תמיד אני אומר מרות, לפחות שהיו השמחות שלנו, ותסלחי לי זושה, לא היה לי לא כתובת, לא טלפון, ואף פעם גם לא צלצלת אליי. אנחנו היינו אצלך כמה פעמים, בהתחלה שעוד גר בקצה יפו, בקצה בת ים. אבל בוא נעזוב את זה, אפשר מהיום ואילך. רגע. מה שאני רציתי להגיד, שכל המשפחה שלי פה בארץ זה מצד רות. היה לי בן דוד אחד גם בבת ים. הלך לעולמו, אמר לי שלום, והלך. אז פה בארץ כל המשפחה שלי היא אתם. אז לא צריכים לעשות חשבונות, מה היא אמרה עם אמא באותו רגע. כל אחד יש לו חשבונות אישיים. יותר טוב שיש חשבונות, לי אין חשבונות עם ההורים. לא, הם שמעו רק משפט אחד, לא אמרתי... אני מסביר, וזה צריך לחדור לכם למוח. ומותר להיפגש ולפעמים להסתכסך טיפה, או להגיד מילה מה שכל אחד חושב. כל אחד זה עולם ומלואו, עולם בפני עצמו. אני לא חסיד ובכלל לא דתי, אבל אומר את זה, ככה הם חשבו, צריך להיות. הם מתנהגים כמו ברברים, כמו פגנים. אבל אני אומר, יש מה שברח אמרה, ומה שאחרי זה שמוליק אמר, אני לא אגיד מה שרות אמרה, מפני שאנחנו, במובן זה אותו הרגשה. אני עוד במובן רגישות, סליחה, רות, אני במובן רגישות עוד הרבה יותר רגיש מרות גם. אבל מה? אני אולי יותר עצור. אני לא יכול להסתכסך עם האמא שלא הייתה שלי, עם כל הסיפור שלכם שהוא לא היה איתי. אתם גם לא יכולים להסתכסך איתי עם הסיפור שלי ועם המשפחה שלי. אבל יותר מזה אין לנו. זה מה שיש. אז אם זה מה שיש, אז זה לא מה שאם אין, ובסך הכל אני אעבור לרק משפט אחד פוליטי, שזה לא מעניין את אף אחד או כן מעניין, אותי גם מרגיש שאני רואה, אחרי שהכניסו גול בהיכל הספורט בתל אביב, אדון דרעי, שהוא אומר עלינו שאנחנו, מי מקודם מתבטא, שבנינו את המדינה, כל אחד מדרך משלו, אחד בתור טוראי, רב טוראי, אחד בתור זה, אבל כולנו, אני הגעתי מהגלות, ובשבילכם זה לא חדש,
באופן מיוחד משוודיה, איפה הייתי כבר? בשביל להילחם שלא יעשו לנו פה מה שעשו לנו הגויים. אז כלב כזה, אם הוא היה על ידי הייתי אומר לו כלב בן כלב, והוא מוריד כבוד לאמא שלה, וכחולו שכולנו כדאי להיפגש וגם קצת ג'ובן אין צבאית, אז זה מזוג תראי זוגו, כל אחד מה שהוא מרגיש, במקום בכלל להתנתק. אני רוצה לקבל שיחה מרוני, ואני רוצה לקבל זה, אני רוצה שאבי יצלצל לרוני ואליך, ושיהודה ככה, זה מה שיש לי. אבל קודם כל אנחנו צריכים להיות עם עצמנו, נפגשים האלה, אנחנו רוצים אותם, אז גם הילדים שלנו ירגישו את זה והם יקבלו את זה. אז בואו קודם כל נדאג לקטע הזה שלנו. אני יכולה להגיד לכם שמה שקראתי לכם על דפנה, וזה באמת משהו מיוחד, אז היא תמיד הסתכסכה עם אמא שלי. כי תמיד אני אמרתי לעצמי, היא רואה אותה כפולניה, היא רואה אותה כמיושנת, היא רואה אותה כאחת שמה שמעניין אותה זה האוכל שבאים לבקר אותה, ותמיד עד שלא ראיתי את המכתב הזה, אני הייתי בדעה שבין הבת שלי לאמא שלי אין שום קשר. ממש ככה. בואי אני אגיד לך משהו. ואחרי שהיא כתבה את זה, היא בעצם אמרה את מה שהיא ספגה כל החיים. את מה שאני הקרנתי לה ואת מה שהיא הרגישה בבית, בלי דיבורים, זה בא לידי ביטוי. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו, כי יש לי קשר. כשאין בכלל קשר, אז לא מדברים גם לא לטוב וגם לא לרע. כשיש קשר ויש מעורבות רגשית, וכשאכפת לה, אז את גם אומרת את הדברים שמציקים לך וכואבים לה. נכון. לא צריכה לקבל את זה. אבל צריך לדעת גם קצת דברים לפעמים מעבר. כי יש דברים, יש משקעים רגשיים ויש דברים כאלה, אבל בסך הכל העניין הזה של הקשר המשפחתי הוא הרבה מעבר לסכסוך. הוא הרבה יותר חשוב. אני סעדתי את אמא שלי, וכשאני עמדתי מול המיטה, כשהיא עמדה בבית חולים, ואני הרגשתי, כל יום הייתי מבקרת אותה אחר הצהריים, ואני הרגשתי אינטואיטיבית שאני צריכה לבקר אותה בבוקר, ושהיה כתוב על הדלת שביקור חולים, רופאים, ושאי אפשר להיכנס, אז אני פרצתי פנימה, כי בדרך כלל אי אפשר להיכנס, ומצאתי אותה עם זונדה, הוצאתי אותה מבית חולים, הבאתי עוד רופא לבדוק מה יש לה ולמה מחזיקים אותה במקום המזופת הזה. והוצאתי את הזונדה ושאלתי, את רוצה לשתות, נתתי לה קומפוט, נתתי לה עוד קומפוט, והיא שתתה, והיא החזיקה אותי, ואמרתי, ואם אני אוהבת אותה, ואם אני אוהבת אותה, ואם אני אוהבת אותה, והיא עצמה עיניים, אז אמרתי לה, מה, אתה עייפה כבר? אז היא פקחה עיניים, ואחרי רגע היא עצמה עיניים, ואני צעקתי אם אני אוהבת אותה, ונשקתי אותה, לא, היא פשוט לא רצתה לחיות. ואז אני, א', היו תקופות, ולא חשוב למה, אני יכולה גם עכשיו, שאני יותר, ככל שאני מתבגרת, יכולה להגיד, היא השתנתה בגלל כך וכך וכך, אני לא הבנתי אותה אולי, אבל זאת הייתה התחושה שלי, ויש לי משקעים, אבל בסך הכל, הלוואי והייתה חיה. ואז אני באתי... זה הסך הכל. זה הסך הכל. ומה שקורה, שבגלל הדברים האלה, אנחנו צריכים לעשות אותם. ומה שעבר עבר, אבל אני חושבת שעבר... עתיד צריך שיהיו לך אנשים בלוויה. אתם עושים למטרה מסוימת, אותי מאוד שמח שחנה באה לבקר אותי, כי חנה הייתה בן אדם היחידי שהיה לי פה בארץ, כי אחי לא נסע איתי, אני נשארתי פה לבד, היא באה מילדי טהרן, אחר כך היא נעלמה לי, התחתנה עם איזה שגריר, ואחר כך היא אולי חשבה שאני צריכה לסגוד לה, כי זה, והיא חיה בירושלים שאני אבוא לבקר אותה. מה יש? יש לך אוטו, תבואי לבקר אותי. לכן. יום, אני לא נוהגת. אז תלמידי? גם אני נוהג שהיא באה ל... תלמידי. טוב, תראה. אז עכשיו, אני מאוד מעריכה את זה. זה שהיא, רגע, היא לא נתת לדבר. אני רוצה לסכם מה היא באמת, היא מאוד רגשנית, מאוד רוצה שנבקר אותה. היא נתנה דוגמה טובה פה קודם. היא אמרה שהבן שלי ניגש אליה במסעדה, אומר לה, שלום דודה. הבן שלי הכיר אותה, היא לא הכירה את הבן שלי. אבל זה... הוא צמח. זה כבר שנים. אתה מבין מה שהולך פה. זה מוכיח הרבה. תרשו לי
תרשה לי רק בשביל להעלות את המורה. אני מתה על הילדים שלו. אני אתפוס אותה. רגע אחד. הוא, פעם אחרונה שהביאו אותי זה היה כשהוא חיתן את תירון נדמה לי, הוא אמר אז הוא היה חשב של קורתו, הוא אמר זאת אחותי. כאילו שהוא היה צריך שחזור שהוא יזכור שאני אחותו. הוא לא אומר את זה לאנשים, הוא אמר את זה לעצמו. שאני לא אשכח, זאת אחותי. רגע, זאת אחותי, אז בסדר, לא טוב, לא אמרת שזה טוב. אני רוצה להגיד לה דבר כזה. אילו הייתי צריך להתנהג כמוך, שוב פעם, זה כבר לא מעניין אותם אחרים. את אף פעם לא מראה לי טלפון, אף פעם לא מדברת איתי. אני אחותך הקטנה, אני תומה. היא תמיד דורשת. אני תומה, תמיד היא דורשת. את יודעת, לא היה מקרה. היא תמיד דורשת. שרים לי טלפון. היא תמיד נותנת הרגשה של רגשי אשמה, אני לא יודעת. נכון, השני תדבר. אני אחותה שהיא לא באה אליי, את יודעת מה? חנה, מותר להגיד עכשיו בתוך המשפחה. כן, שאני מתקשר, לפעמים אני מתקשר אליה, אני רוצה לדעת, לא בתוך זה שאני מפחד. אתה סתם בתוך תיעוד. מה עושה אחותי? לפעמים יש לי הרגשה שאני מפריע לה. כי היא כועסת עליך, לא כועסת עליך. אני אומר לך, אני נשבע לך. מה פתאום? ככה היא באה, איתו, תענוג, אני יודע שאני מרגיש שתדבר עליה. לפעמים. לא, היא מתקיפה. כן, היא מתקיפה. רחה, זה לא מיאללה. מה זאת אומרת? למה את לא אני לא מכירה את המערכות האלה, מה אני אגיד לך? אני עכשיו נגמור. אתה יודע מה ההבדל? שאם יש מערכת לא תקינה, אני תמיד מאשימה את עצמי. בדיוק ככה. ואז יש לי מבט, אני אומרת, אם משהו קרה, אולי לי יש. אני רוצה לשמוע קצת. לא נחמיה, שאחד... רגע, אני צריכה להגיד ליעקב, בואו תשמעו בדיחה נהדרת של... אבל אני צריכים ללמוד לסיבה. כן, לפיניש. אל תשאירי פתוח, המיזוג בורח. הראש הגנב בוער הכובע. אתה לא בסדר שאתה מדלבל, הראש שלך לא בסדר. נפוליאון מספיק. לא מצחיקה אותך בטלפון? אני לא נגמר, ריבונו של עולם, 3 פעמים, נו. מצחיקה אותך. רוזה. עכשיו. אני רוצה להרביץ לאח שלך, תרביצי לו, מה את רוצה ממני? דבר. אני אומר, אחד מבקר אצל החבר שלו, הוא אומר, שמע, מצאתי רופא שהוא מתקן את עניין הזיכרון, 3 ביקורים, אתה זוכר הכל. אז הוא אומר לו, כן, איך קוראים לרופא הזה? איך קוראים למחלה שמאבדים את הזיכרון? אז הוא אומר לו, זה סקלרוזה. כן, רוזה, איך קוראים לרופא שלי? אז אני אספר לכם בדיחה אחרת. רגע, זמן שזיכרון לא בוגד. ואת זה סיפרת לרוזה. עכשיו, אברהם ואני שוכבים במיטה, נניח אברהם ואני אומר לו, אברהם, תעשה לי טובה, נורא מתחשק לי שמחר שתחזור מהעיר, אברהם כבר פנסיונר, תביא לי גלידה, הוא אומר, אני רוצה לשאול, גלידה, גם גברים לא כך שומעים לפעמים, הוא שומע גלידה, וניל עם דובדבנים כאלה ועם קצפת. הוא אומר, בסדר, אברהם, אתה לא תזכור, אולי תרשום. הוא אומר, לא, אני אזכור. אברהם חוזר מהעיר, והוא מביא לי המבורגר, אז אני אומר לו, ואיפה הקטשופ? זה בדיקה מוכרת. רבותיי, היה נעים מאוד. הבנת את הבדיחה? אם לא, אני אסביר. אני כבר... ברכה. אני זוכר נחמיה. לא, הסיכומים פה היו מספיק. לא, אבל משהו מהזה, של טעם של אני רוזה. זוכר שנחמיה פעם ימי הולדת, ימי הולדת. רות תגיד את אני זה. נסענו לבקר ביחד את הבת הגדולה אני מבינה שאני הייתי בהדס. בלתי נסבלת פה. היו קצת באים. את כל המבצע, למרות כל ועכשיו המצב נשאר לכם השלילי. לכלוך. אני רוצה להגיד אני מקווה... הוא ישב ככה על הרצפה. בואנה, ברכה. אני חושבת אנחנו שאני אבוא. נזמין אותה לטוב ולרע. אין רע. אתם רואים מה זה? זה עקום, איזה מוח מעוות. מוח מעוות. רגע, מה קפצת? מה זה? על השמלה צריך להיות ככה סגור? אני לא יכולה. מצד